שלום לכולם, נחמד לראות שיש פה הרבה חבר'ה שאנחנו מכירים, שאני מכיר. אז אנחנו די נתחיל. יש לנו היום, המטרה של היום זה למעשה לתת לכם קצת מידע ורקע לגבי כל מה שקורה בעמותה, גם היום, גם תוכנות בעתיד, וגם קצת לספר לכם כזה מאחורי הקלעים כל מיני דברים שקרו, השתלשלויות של אירועים וכו'. וזה באמת אחרי השיחה שלי, אז תהיה את השיחה עם אופק רון, שהוא סמנכ"ל העמותה. הוא יספר לכם יותר בהרחבה על כל מה שקשור להתרחבות הבינלאומית שלנו באנגליה, שהושקע ממש לפני כחודש. נשמח אם תשאירו את האודיו שלכם על השטק, ויהיה לכם אפשרות לשאול מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים, מיד אחרי השיחה עם אופק. אז עכשיו אנחנו ננהל שיחה קצרה, ומיד לאחר מכן עם אופק. אז באמת, כמו שאמרתי, מטרה שלנו היום זה לתת לכם קצת המון כזה מידע ופרטים על מאחורי הקלעים של כל מה שקורה. תרגישו גם חופשי להעלות רעיונות, הצעות, מה שאתם רוצים בשאלות תשובות בסוף. אני אתחיל קצת בזה שאני אספר לכם טיפה על עצמי ואיך אני התגלגלתי לעולם הטבעונות ולוויגן פרנדלי. ואני אלך ממש אחורה. אני אחרי הצבא, מן הסתם אני לא הייתי טבעוני, לא נולדתי טבעוני, ואחרי הצבא, שכזה כל אחד כזה מטייל בחול ומחפש את עצמו קצת וזה, אז היה לי מאוד חשוב, ממש רציתי להיות עשיר ולהצליח, והמון המון דברים חומרים. ולמזלי, אחרי הצבא יצא לי משהו כמו 4 שנים לטייל בעולם, בכל מיני מדינות, מרכז אמריקה, ארצות הברית, אוסטרליה, ניו זילנד, קובה, ולאורך הזמן הזה יצא לי לחשוב הרבה על בדיוק מה אני רוצה לעשות, ודמיינתי כל מיני תרחישים כאלה, שאני נהיה, לא יודע, מרוויח מלא מלא כסף, או מאוד מאוד מצליח, ונהיה מפורסם, וכאילו מה התסריט הכי טוב שיכול לקרות, מה התרחיש הכי טוב שיכול לקרות בחלומות שלי, וכל פעם שזה היה קשור לדברים חומרים, שיהיה לי יותר כסף, או מעמד יותר גבוה, דברים כאלה, הגעתי למסקנה שבסופו של דבר אני אהיה מבוגר, זקן, אני אמות, ולא תהיה לזה שום משמעות. וזה חזר על עצמו כל פעם. אם אני אהיה ככה, אז גם בסופו של דבר אני אהיה מבוגר, זקן, אני אמות, אין לזה משמעות. ואז אחרי לא מעט זמן שהיררתי בזה וחקרתי את זה, הגעתי למסקנה שהדבר היחיד שיגרום לי סיפוק בחיים האישיים שלי, זה אם אני אפעל, אם אני אעשה דברים שהם לטובת הכלל, לחפש לייצר אימפקט כמה שיותר גדול, לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה לעשות או איך אני הולך לעשות את זה, אבל זו הייתה התובנה העיקרית. חזרתי לארץ, התחלתי ללמוד משפטים בירושלים, כשהמחשבה מאחורי זה הייתה להשתמש באפיק המשפטי בשביל לייצר איזשהו שינוי חברתי. עוד פעם, עדיין לא ידעתי בדיוק מה הדבר הזה הולך להיות, והתנדבתי בכל מיני מקומות, בתנו לחיות יחד בירושלים, במשמר אזרחי ובעוד כמה מקומות, ואז בשנה השלישית שלי לתואר, קיבלתי את ה... זה 2012, קיבלתי את ההרצאה של יורובסקי בהודעה מאחותי בפייסבוק, ואז צפיתי בהרצאה, וזו הפעם הראשונה שנחשפתי לטבעונות, מה זה בכלל טבעונות וכו', ואז מיד אמרתי, אוקיי, זה בדיוק מה שחיפשתי. חקרתי את זה קצת לעומק, ראיתי סרטונים, קראתי מאמרים, אז באמת נחשפתי להשלכות המטורפות על בעלי החיים, על הסביבה וכמובן על הבריאות, אמרתי, זה בדיוק מה שחיפשתי, זה הדבר שייצר הכי הרבה אימפקט בעולם, וגם התלהבתי מזה שזה משהו שאני יכול להשפיע בעצמי. כמה שזה נשמע מצחיק, אבל הפסקתי את כל ההתנדבויות שלי, הערכתי את התואר שלי לעוד כמה שנים, בשביל אני אוכל להספיק לעשות דברים, את כל הדברים שאני רוצה לעשות במקביל. ופשוט התחלתי לפעול במה שאני יכול, אז התחיל במשהו מאוד קטן, עשיתי, הבאתי להרצאה שלי, לפקולטה הרצאה, קראתי את ההרצאה של יורובסקי, והבאתי את יוסי וולפסון להעביר גם כן איזה הרצאה על זכויות בעלי חיים. הבאתי כיבוד שאמור להיות טבעוני, אבל אפילו לא ידעתי שבעוגיות יכול להיות ביצים ודברים כאלה, אז הבאתי כיבוד שאפילו לא היה טבעוני. אחר כך הכנתי פלייר, ממש בוורד, והדפסתי אותו וחילקתי אותו בכל מיני אוניברסיטאות. עשיתי חולצה כזאת של גרי יורובסקי, שמכרתי את זה לפעילים במחיר סמלי של איזה 10 שקלים, בשביל שפשוט יפיץ את המסר. ומיד אחרי זה, בטח רובכם פה לא טבעונים כל כך ותיקים, כל כך הרבה זמן,
אבל ב-2012 הייתה תופעה מאוד מעניינת שהיו המון טבעונים חדשים, אבל לא היה, זאת אומרת, ישראל הייתה מאוד לא מתקדמת מבחינה טבעונית, לא היו מסעדות טבעוניות, לא היו סימונים בתפריטים, לא היו כמעט מוצרים בסופר עם כל התחליפי חלב שאנחנו היום מתבחינים עליהם, שיש בהם יותר מדי שמן קוקוס, יותר מדי זה, לא היו קיימים בכלל, לא היה דבר כזה. אני מצאתי עצמי אוכל, מזמין מנה פלאפל פעמיים ביום כמעט, בירושלים, בגבעה הצרפתית, כי פשוט לא היה לי מה לאכול. ואז ראיתי שזה באמת משהו יחסית קשה באותה תקופה. אז הבנתי שלמרות שאני רוצה עכשיו ללכת ולהפגין ולחסום בתי מטבחיים, שהדבר שהכי משמעותי לעשות באותה תקופה, היה פשוט להגדיל את ההיצע הטבעוני. ואז באמת עלה הרעיון של להקים איזשהו משהו שהוא ויגן פרנדי, שנותן תמריץ לעסקים להוסיף אופציות טבעוניות. ובאמת זה משהו שהוא היה מאוד מרענן מבחינת הויגן פרנדי, כי אם עד אותה תקופה, אם טבעונים היו רוצים שיוסיפו מנות טבעוניות, אז הם היו פשוט עושים איזושהי עצומה ומאיימים על בתי עסקים. אז אני באתי בגישה שיותר חיובית, לנסות לשתף פעולה עם בתי עסקים, שזה גם משתלם להם. אז באמת עשיתי את העמוד פייסבוק ואתר, ובאמת ניגשתי לעסקים, והצעתי להם שיוסיפו ככה וככה אופציות טבעוניות, ויקבלו המון פרסום וחשיפה. וזה היה ב-2012, ובאותה תקופה היה לי יחסית מאוד מאוד קשה לקדם את הפעילות, כי עדיין למדתי ועבדתי במשרה מלאה, ואז הייתי יחסית מוגבל, גם לא היה לי יותר מדי ניסיון בשום תחום שהוא, אז ניסיתי כזה ללמוד כמה שיותר מהר מאיפה שאני יכול, וגם לא היה לי יותר מדי משאבים, אז אחד הדברים הראשונים שעשיתי, זה פשוט לקחתי איזושהי הלוואה בשביל שדברים בסיסיים כמו פליירים או מדיה חברתית, עיצובים, שיהיה לנו, יהיה לעמותה, שהיא לא תתעקע. תקופה מסוימת אפילו הגענו למצב שהיינו מוכרים מים ברחוב, בגן מאיר ובכיכר, לא זוכר איפה זה היה, בעוד מקום בתל אביב. באמת, עשיתי כל מה שאני יכול בשביל שנוכל להמשיך לרוץ ולהתקדם. ובאמת, אז ברמה השטחית יותר של מסעדות ודברים כאלה, אז יכולתי לעשות את זה, אבל הבנתי שאם עמותה תרצה לעשות דברים יותר גדולים, קודם כל שתהיה עמותה, אז זה היה רק אני לבד. שיהיו יותר אנשים, שיהיו יותר, שנוכל להגיע ליותר אנשים, ופרסומים, וסרטונים, וכל הדברים האלה, אז זה יהיה חייב להיות יותר רק ממני, וממש ניסיתי לחשוב איך אני מייצר עוד משאבים לעמותה. ואז חשבתי שזה היה נראה לי כמו רעיון טוב, לעשות איזשהו אירוע. זה היה ב-2013, שעשיתי את המנגל הטבעוני, הראשון בפארק הירקון, לא יודע אם מישהו מכם יצא לו להיות שם, והגיעו לשם באופן מפתיע איזה 500 אנשים, זה היה הצלחה מסחררת, מלא אייטמים, מלא עניינים, ואז חשבתי שוואו, זה כאילו סופר מצליח וכו', בוא נעשה פשוט אירוע יותר גדול, יגיעו יותר אנשים, נוכל גם לקדם את הטבעונות ככה, אבל גם שישאר יותר כסף לעמותה, נוכל להביא עוד אנשים שיעזרו לי, נוכל לפרסם יותר, נוכל לעשות המון פרויקטים, היה לי כאילו מלא רעיונות, מיליון דברים שרציתי לעשות, אבל פשוט הכל היה דרוש לזה משאבים. ואז קרה משהו מעניין, מצד אחד האירועים מאוד מאוד גדלו, מאוד הצליחו, המנגל הראשון היה מישהו שלא על השטק, סיוון. אז מצד אחד באמת, מצד אחד באמת מהמנגל הראשון שהגיעו 500, שנה לאחר מכן הגיעו כבר איזה 1,500 אנשים, ושנה לאחר מכן הגיעו כבר 4,000 אנשים, הכל תמיד סולד אאוט, מאירוע אחד של מנגל טבעוני זה כבר נהיה סדרה ארוכה של אירועים, היה את המנגל, היה את פסטיבל שבועות, היה מסיבת בריכה, היה את הוויגן פסט, נהיה את קונגרס, הפכתי להיות ממנכ"ל עמותה למפיק אירועים, במשרה מלאה, אירועים ענקיים, הוויגן פסט הגיעו איזה 10,000 אנשים. שזה היה מגניב, כי עשינו באמת, הגענו להרבה אנשים וקידרנו טבעונות, אבל תמיד איכשהו הגעתי למצב שהיה פחות הכנסות ממה שחשבתי, והרבה יותר הוצאות ממה שחשבתי, גם לא הכרתי בכלל את התחום הזה, ואיכשהו בסוף כל אירוע, למרות שהיה סופר מוצלח ואנשים נהנו, העמותה עדיין בסוף הפסידה כסף. ובמקביל, אגב, איכשהו גם הצלחתי לעשות המון פעילות נוספות חוץ מהאירועים, אז ב-2014, לא יודע אם אתם יודעים, אבל היה את הסרטון של רותם סלע, שהגיע לזה 1.5 מיליון צפיות,
היה את המסע הטבעוני, שנסענו עם משאית בכל רחבי הארץ, והקראנו על מסך ענק את מה שקורה בתעשיות. היה את טל גלבוע באח הגדול, שבמשך 3 חודשים פשוט יצרנו מין צוות כזה שהפיץ את הפיץ סרטונים שלה וקרא לאנשים להצביע לה. אז היה, עדיין היה הרבה פעילות, אבל זה היה מאוד מאוד קשה, כי זה היה כל one man show כזה, וזה אפילו one man show, כי עדיין עבדתי ועדיין למדתי, אז זה היה מאוד מאוד מאתגר. והתחלתי להרגיש מתוסכל, כי אני נכנסתי לעולם של הטבעונות בשביל לעשות שינוי מאוד מאוד גדול ולהשפיע על כמה שיותר אנשים, ובאמת האמנתי שאפשר להגיע לעולם טבעוני. והרגשתי שגם אני עושה עבודה יחסית טובה ומצליח באירועים מאוד גדולים וכל מיני דברים כאלה, אבל לא מצליח להתקדם ולא מצליח להגדיל את העמותה מבחינת משאבים ולא מצליח להביא עוד אנשים, ובסופו של דבר באמת יש גבול לכמה בעם אחד יכול לעשות. ואני זוכר שאיפשהו ב-2016 הלכתי יום אחד לבנק ובאתי למשוך, באתי למשוך כסף, לקנות לעשות קניות כזה של השבוע, ופתאום קלטתי שאני בחריגה במסגרת של האשראי שלי, חריגה במסגרת של החשבון, ושכאילו, אני לא יכול לקחת עוד הלוואה, כי כבר לקחתי כמה הלוואות, ואני כאילו במצוקה מאוד מאוד גדולה. וישבתי שם, מחוץ לבנק, וממש התחלתי לחשוב מה לעשות, כאילו הייתי באמת ממש מדוכדך, וזה היה כאילו, הגעתי למצב יחסית קשה, ממש כמו גם בסרטים, פתאום גם התחיל לרדת גשם שם, ואני יושב שם בחוץ, יורד עליי גשם, והתחלתי כזה להערר על מה שאני עושה, על כמה שאני באמת אפקטיבי, לאן הדבר הזה לוקח אותי, כי אני עדיין לבד, אחרי 4 שנים שאני מקדם טבעונות, ונותן את כל מה שיש לי ומקריב את עצמי, אני עדיין לבד בעמותה, ובלי כסף, בלי משאבים, לאן הדבר הזה הולך. ואני זוכר שאמרתי, אוקיי, אתה במצב, כאילו, המצב קשה, אבל אתה יודע שאתה עושה את הדבר הנכון, אתה יודע שאתה נותן כל מה שיש לך, אתה יודע שאתה מצליח בפרויקטים שאתה עושה, זה יגיע. פשוט צריך להמשיך להתמיד ולעבוד קשה, וזה יגיע. ובאמת, ממש כמה חודשים אחרי זה, היינו אמורים לעשות את הויגן פסט, ובאותה תקופה, אופק, שהיום הסמנכ"ל של עמותה, הוא היה בחברת הפקה, והויגן פסט היה אירוע ענק של 10,000 אנשים, וזה גזל המון המון זמן והמון משאבים, והתכוננו לזה הרבה זמן, ומשהו כמו חודשיים לפני האירוע, הוא בא, הוא כאילו, הוא מטעם החברת הפקה, הוא אמר, תקשיב, עמרי, זה סופר חשוב האירוע הזה, אבל אנחנו עוברים על המספרים, וגם אם הכל ילך כמו שצריך, והוא יהיה מוצלח, העמותה ואנחנו אמורים להפסיד המון המון כסף, יש פשוט המון הוצאות, ואנשים, אנחנו רוצים לתת לאנשים להיכנס כמעט בחינם וכו', זה מאוד מאוד מסוכן, אנחנו מאוד מפחדים שחס וחלילה העמותה תקרוס. ואז אנחנו מאוד ממליצים לבטל את האירוע הזה. ואז במחשבה הראשונה הייתי מאוד מאוד עצבני ועצוב ומדוקר, כי זה היה לי מאוד חשוב, אבל אחר כך הבנתי שברמה המקצועית הוא צדק לחלוטין, וגם עוד דבר שהבנתי, זה שפתאום בבת אחת התפנו לי 3 חודשים. עד אותה נקודה במשך 3 שנים רצתי מאירוע לאירוע לאירוע לאירוע, ופתאום בבת אחת אין לי אירוע. יש לי 3 חודשים שאני יכול לקדם את הפרויקטים שאני רוצה, את כל הדברים שרציתי, ופתאום הרגשתי הקלה עצומה, שעכשיו סוף סוף אני לא עם הגב לקיר, לא צריך לרוץ מאירוע לאירוע, שזה כאילו סופר מלחיץ, והקדשתי את 3 חודשים האלה בשביל לעבוד באמת על התחום של הסימום מוצרים והתחום של המסעדות, שזה משהו שביקשנו מהעסקים איזשהו תשלום סמלי של כמה 10 שקלים בחודש עבור העלויות, ופתאום בבת אחת ב3 חודשים למעלה מ-100 עסקים הצטרפו אלינו, שזה היה באמת מדהים, אולי אפילו זה 150, ויכולתי פתאום בבת אחת להביא עוד איזה בן אדם או 2 לעמותה שיעזרו לי עם המדיה החברתית, ועם המיילים, ועם הפרויקטים השונים, ועם האירועים. ופתאום בבת אחת הכל נראה אחרת, והתחלנו לרוץ מאוד מאוד מהר בכל מה שקשור להנגשה, כמו שאמרתי, המסעדות והסימום מוצרים. ואז אמרתי, אוקיי, כל מה שקשור להנגשה, אנחנו מתקדמים מאוד מאוד יפה, אבל מה שבאמת הייתי רוצה לעשות בנוסף, שהוא לא פחות חשוב, זה להעלות מודעות, לעשות פרויקטים מאוד מאוד גדולים, שיגיעו לכל הארץ וגרמו לאנשים להבין למה באמת חשוב
להיות טבעונים. יש לי מצגת שעשיתי, אני רק אעלה אותה שנייה. כן, אז באמת בסופו של דבר המטרה של העמותה זה באמת להגיע לעולם טבעוני. יש כל מיני עמותות שעושות דברים שונים, יש עמותות שהמטרה שלהן זה לשפר את הרווחה של בעלי החיים, שאין לי עם זה שום בעיה, אבל המטרה שלנו זה באמת להגיע למצב שלא פוגעים ומנצלים בעלי חיים. ואנחנו מאמינים בעמותה שהדרך להגיע לשם זה לפעול בשני אפיקים. זאת אומרת, גם ההנגשה של טבעונות, שזה שאנשים יבינו איך הם יכולים לעבור לטבעונות ולהישאר טבעונים, אבל גם מאוד מאוד חשוב, וזה שני כלים שלובים שמשלבים אחד את השנייה, זה להבין למה בכלל עכשיו צריך לעבור טבעונות, כל מה שקשור ל-why. למה עכשיו שאני יושב במסעדה ויש לי את ההמבורגר המוזר הזה מהדשים, למה זה חשוב וטוב שאני אוכל אותו, ולא את ההמבורגר שמגיע מבעלי חיים. עכשיו, באותה תקופה, זה היה כבר 2017, העמותה הייתה קיימת כמעט 5 שנים, כמעט כל הטבעונים הכירו אותנו בארץ, והיה לנו המון פעילות, המון דברים שעשינו, אבל עדיין באופן מפתיע, ראו אותנו, אולי בגלל שכזה היינו מאוד ממותגים ומאוד זוהרים וזה, אבל עדיין ראו אותנו בתור איזושהי חברה, אפילו לא יודעו שאנחנו עמותה הרבה פעמים, חשבו שאנחנו אולי חברה, כי גם עבדנו הרבה עם עסקים. והיינו במצב שכמעט הרבה טבעונים העריכו אותנו ועקבו אחרינו ושלחו לנו הודעות מדהימות, אבל כמעט אף טבעוני לא תרם לעמותה. והבנתי שאם אנחנו רוצים באמת לעשות דברים מאוד גדולים, ולהגיע לעשות פרויקטים שיגיעו לכל הארץ, אז אנחנו נהיה חייבים לרתום את הטבעונים שיתמכו בפרויקטים. וניסיתי לחשוב מה הדבר שאפשר לעשות בשביל שיעודד אחר באנשים בשביל שיצטרפו להם. ואז עלה לי רעיון על המודל של הוויגן אקטיב, שרוב מי שנמצא פה, הרבה אנשים שנמצאים פה בזה, איתנו בסשן, הם חברים, אז אתם מכירים, למי שלא מכיר. אז ניסיתי לשלב את השלושה עקרונות שחשבתי שהכי יעניינו ויגעו באנשים. אחד זה שהתרומה שלהם תהיה תרומה לפרויקט ספציפי, שלא הרגישו שהם תורמים לאיזשהו חור שחור כזה, איזשהו ארגון שלא יודעים אפילו מה קורה עם זה, זה ממש רואים את הפרויקט שהם תורמים אליו. אז זה אחד, ושתיים, שזה יהיה משהו מאוד גדול ומשמעותי, שיהיה לו אימפקט מאוד גדול, אנחנו גם מנסים לקמת כל פרויקט שאנחנו עושים. ודבר השלישי, בגלל שאנחנו בני אדם וזה טבעי, גם שנקבל משהו בחזרה. זאת אומרת, לא רק עכשיו לתת ולתרום, אלא גם שתהיה אפשרות להרוויח, או לפחות לחסוך את רוב מה שתורמים. וזה באמת עשינו באמצעות המודל של הוויגן אקטיב, אנשים תורמים באופן של הפרויקטים, והם מקבלים הטבות מבתי העסקים, שאנחנו כבר בקשר איתם. ובהתחלה כשזה התחיל, שהיה לי את הרעיון הזה, ולא היה לי מושג אם הוא יצליח, אמרתי, וואי, יכול להיות שזה פלופ של החיים, גם היינו צריכים להשקיע בזה הרבה זמן, היינו צריכים לקבל איזה 200 הטבות מבתי עסקים, זה לבד היה חודשיים שרצנו מעסק לעסק לבקש, והם לא ידעו בכלל מה זה יהיה, זה יהיה מוצלח, לא יהיה מוצלח, היינו צריכים גם להבטיח להם ערים וגבוהות. היינו צריכים כבר מראש לתכנן 4 פרויקטים ראשונים, שכל אחד מהם זה פרויקט. אז בקיצור, עבדנו על זה 3 חודשים, לפני שבכלל השקנו את זה, סרטוני תדמית ואתר, האמת שזה היה באמת מטורף שאני חושב על זה, כבר שכחתי כמה עבודה זה היה. אבל היה זה 3-4 חודשים שפשוט רק עבדנו על זה, מבלי שהיה אפילו מישהו אחד שהצטרף, מבלי שידענו בכלל אם הדבר הזה יצליח או לא. ואני זוכר שכל כך פחדתי שזה לא יצליח, שממש היינו עושים סשנים כאלה כל הזמן, של קבוצות מיקוד ומחשבה, על הרגע זה יצליח, זה לא יצליח, מה אנשים רוצים, לא רוצים, איך אפשר לתמרץ אותם. ואז השקנו את זה, זה היה שזה היה ב-5 לפברואר 2017, ופתאום בבת אחת, זה היה פשוט הצלחה מטורפת. איזה 1,000 אנשים הצטרפו כבר ב3 חודשים הראשונים, וממש כמה חודשים אחרי זה, השקנו את הפרויקט הראשון הגדול של ויגן אקטיב, שזה החלום הרטוב של כל טבעוני, שיהיה שלט חוצות באיילון, גם זה היה אמור ל10 ימים השלט הזה, ואיכשהו היה לנו מזל והשאירו לנו אותו 21 יום, שזה בכלל מטורף. וזה היה הספתח של ויגן אקטיב, אני זוכר שעמדתי על הגשר, על עזריאלי שמה,
ובשש בבוקר בדיוק שזה עלה, ופשוט צפיתי בזה, ואני חושב שזה אולי הדבר הכי מרגש שקרה לי בחיים, פשוט צפיתי בזה, זה 20 דקות, בלי לדבר עם אף אחד, בלי להקשיב לשום דבר, והרגשתי שזהו, זה התחלה של עידן חדש, שבו עמותות, הכוח יכול להתחיל לעבור אליהם, לייצר קמפיינים גדולים, וממש התחרות עם החברות המסחריות, וזה באמת הייתה עיריית הפתיחה. ממש קצת אחרי זה, ביולי, לא יודע אם אתם זוכרים, עשינו את פסטיבל, סליחה, לא, הרגישנו פסטיבל מבחינת הכמות אנשים, היה לנו את מצעד בעלי החיים הגדול בהיסטוריה, שהגיעו לשם איזה 25,000 אנשים, שגם... באיזה תאריך? המצעד היה ב-9.9, 2017, זה גם כן היה אירוע שעבדנו עליו המון, ואז... מיד לאחר מכן היה לנו עוד פרויקטים, יש לנו את ה-VR, ויש לנו, עשינו גם את אדם וחיה. עדיין עושים אדם וחיה, שזה פרויקט חינוכי, שאנחנו מגיעים למכינות צבאיות ותיכונים בכל רחבי הארץ. ומשם המשכנו לעוד פרויקט ועוד פרויקט, היה ביום עצמאות לפני שנתיים את הפרסומות על התחנות אוטובוס, והיה לנו פרסומות ברדיו שעשינו, ובאמת... ובאמת הגענו למצב שכל חודשיים שלושה אנחנו מרימים פרויקט ממש ממש גדול. עכשיו, ויש גם פרויקטים שהם פשוט רצים בשוטף, שהם פרויקטים כל כך טובים, כל כך אפקטיביים, שהם כל כך טובים שאנחנו פשוט ממשיכים איתם בשוטף. למשל, פרויקט מהנדסי אמזון, שזה לדעתי בפני עצמו סוג של Game Changer, שאנחנו פשוט מגיעים לחברות ומייצים להם איך להוריד את הרכיבים מהחי, בלי שזה יפגע בטעם, באיכות או במחיר של המוצר. בדרך כלל זה אפילו יותר זול להם, והם גם אמורים למכור את זה ליותר אנשים. וכבר עכשיו יש לנו איזה 15 מוצרים שצריך להפוך לטבעונים. אחד מהם, זה עדיין לא סופי, אבל זה בדרך, הוא לבד אמור את 4 מיליון ביצים, אנחנו עובדים על המוצר הזה כבר שנה, ובחודש האחרון הגענו ממש לפריצת דרך. וגם הפרויקט של, שמשפיעים בפנים, הפרויקט הפוליטי שלנו, אז במשך שנה וחצי לא הייתה כנסת, אז היה לנו קשה להתקדם, אבל עכשיו סוף סוף הנענו אותו, ויש לנו חברת לובי, ופקדנו איזה 3,000 אנשים, ואני יכול לספר לכם מהחודש האחרון שאנחנו התחלנו לפגש עם חברי כנסת, זה די, כאילו מצד אחד זה תהליך סיזיפי שלוקח הרבה זמן, ויש מלא ועדות ומלא דברים, אז כאילו זה כזה מרגיש כמו איזה פאזל מטורף שלא נגמר, שאתה צריך את כל החלקים בשביל שמשהו יקרה, אבל מצד שני זה די מדהים לראות איך, באיזו קלות אתה נפגש עם חברי כנסת שרוצים לעזור לך, שהם אפילו יוזמים פגישות איתך, אז זה ממש נראה ששם זו זירה שיש לה פוטנציאל מטורף, מספיק שאתם מעבירים חוק אחד, או תקנה, או תקציבים לאנשהו, זה סוג של game changer בתחום שלו, אז זה גם פרויקט מאוד מרגש. אם אנחנו קצת מסתכלים על העתיד, אז כמו שאמרתי, כל איזה ממש חודשיים, שלושה, אנחנו רוצים לצאת עם קמפיין נוסף ענק, ואנחנו, זה לא כזה לפרסום, אבל אנחנו, אני גם לא יכול להגיד מתי זה יקרה, באופן כללי אני אגיד שהיינו רוצים לעשות פרסומות בטלוויזיה, ונשאיר את זה בזה, ובנוסף עוד פרויקטים מאוד מרגשים שאנחנו כבר עובדים עליהם, זה הרצאה ברשת, שתהיה ביוטיוב ובפייסבוק, ותגיע למיליוני צפיות, אנחנו עובדים עליה, כבר יש לנו הרצאה מאוד טובה מאדם וחיה, אז הרעיון זה לקח את ההרצאה הזאת ולהדק אותה שתתאים לפורמט של יוטיוב. בעברית? היא תהיה בעברית וגם באנגלית, ובאמת הרעיון זה שהיא תגיע למיליוני צפיות, שזה בגדול לעשות תוכן איכותי ולקדם אותו גם בצורה איכותית, וזה פשוט מה שאמור לקרות, ובין הפרויקטים, בין הפעילות שאנחנו מכירים, כמעט תמיד הרצאות איכותיות, זה מהפרויקטים שהם הכי יעילים, שמייצרים אימפקט מאוד מאוד גדול ביחס לעלות שלהם. כבר התחלתם להכין את זה? אז התחלנו, כן, אז כמו שאמרתי, יש לנו את ההרצאה של, הרצאת 10 מיליון, יש את הבסיס מאדם וחיה, אנחנו צריכים טיפה לעבות אותה, והצפי זה שלקראת סוף השנה זה יצא. עכשיו, מה שאני אצפה לכם עכשיו זה כזה מאחורי הקלעים, כשאני התחלתי, לא היה לי חזון מטורף של בדיוק מה לעשות ואיך לעשות את זה, בטח שלא בשלבים, בשלב ראשון, שני, שלישי וכו'. פשוט ידעתי שמבחינתי המשימה שלי זה לגרום לעולם לעבור את טבעונות, תפסיק את הסבל של בעלי חיים, ושאני עכשיו סכין בין השיניים, לא אכפת לי משום דבר, זה מה שאני עושה, ותוך כדי אני אבין מה הדרך הכי טובה לעשות. ומה שקרה זה שאחרי שהיה את הויגן אקטיב, שפתאום ראיתי ש,
יש אלפי אנשים שמצטרפים, ופרויקטים מאוד גדולים שאפשר לצאת איתם. הבנתי שבאמת, הרבה יותר מהר ממה שחשבתי, אנחנו יכולים לייצר אימפקט גדול, ונתקלתי באמת בתיאוריה שמדברת על מסה קריטית, שזה לא רק תיאוריה, זה גם ממש מחקרים שמדברים על זה, ושם בעצם מדברים על זה שכשיש קבוצה עם איזושהי אג'נדה שהיא מאמינה בה, שהיא פועלת באופן אקטיבי לקדם אותה, ברגע שהקבוצה הזאת עוברת את 10% מהאוכלוסייה, אז האג'נדה הזאת מתפשטת מאוד מאוד מהר. וכשהסתכלתי על ישראל, נקרא הגעה למסה קריטית ומחקרים שהגיעו מאוניברסיטאות, וכשהסתכלתי על ישראל אמרתי, וואו, זה מדהים לראות שבאמת הייתה צמיחה מאוד מאוד מהירה, מ-2012 ל-2018, מ-1% ל-5%, ממש עלייה של איזה 400%, ואם נוכל לעשות את אותו הדבר בשנים הקרובות, אז אנחנו כבר ממש נהיה שם, זה לא עכשיו עוד 50 שנה, הלוואי שדבר כזה ואחר יקרה, אלא ממש זה בידיים שלנו, ובאמצעות הוויגן אקטיב הרגשתי שיש לנו גם את הכוח הזה, להרים קמפיינים שבאמת ישפיעו על אלפי אנשים ועשרות אלפי אנשים לעבור את טבעונות. אז ביחד כמובן עם זה שאנחנו מנגישים את הטבעונות במסעדות ובסופרים וכו'. וגם אם אני חושב על זה, אז אחר כך הייתי, אמרתי, אוקיי, נגיע למסה קריטית, מדהים, ואז הייתי במשבר נוסף עם עצמי, אמרתי, אוקיי, נגיד עכשיו אנחנו מגיעים למסה קריטית, ונגיד עכשיו ישראל היא הופכת להיות המדינה 100% טבעונית, או כמעט 80%, למה זה כזה משנה? כי גם ככה הרי בישראל יש 9 מיליון אנשים, בעולם יש 8 מיליארד אנשים, עדיין ממש טיפה בים, ואין הבדל בסבל של בעלי חיים אם נמצאים פה, או שנמצאים באירופה, או במזרח אסיה וכו'. אבל זה פחית את הצריכה. אז כן, אם אפשר כאילו את השאלות בסוף, זה יהיה ממש ממש אחלה, ממש עודה לכם. למרות שזה שאלות טובות והערות חשובות. בקיצור, אז הבנתי שנראה לי שם, מה שאני חושב זה שם, הייעוד של ישראל, זה באמת להיות אור לגויים מהבחינה הזאת של להיות המדינה הראשונה שמגיעה לאחוזים מאוד גבוהים של טבעונות, ואז להפוך להיות סוג של case study, להראות איך זה משפיע על הכלכלה, איך זה משפיע על האקולוגיה, איך זה משפיע על הבריאות של אנשים, אפילו איך זה משפיע על התרבות, איך זה משפיע על הפשיעה, ממש יהיו מחקרים שיוכלו להראות כמה הדבר הזה מטיב עם המדינה, ואז זה משהו שמאוד מאוד קשה למדינות נוספות להתכחש לזה. אז זה משהו מאוד מעודד אותי מבחינת לאן שישראל הולכת. ואז אחרי זה, הסתכלתי לאחור, ואמרתי, אוקיי, עברתי עמותה, אני והעמותה עברנו תהליך לא פשוט ולא קצר עד לנקודה שהגענו אליה, והמחשבות שעברו לי זה שאנחנו לגמרי יכולים לעשות את אותו דבר שאנחנו עושים פה, גם במדינות אחרות. העקרונות הם עקרונות דומים של מדיה חברתית שמגיעה לאנשים ולחבר בין האנשים האלה לעסקים ואירועים ופרויקטים עם להעלאת מודעות. כל הדברים האלה הם די זהים גם במדינות אחרות. אולי חוץ מסין ששם זה, יש שם בעיות אחרות קצת. אבל ברוב המדינות, במיוחד במדינות מערביות, זה דברים די דומים. ואז ניסיתי באמת לחשוב, אוקיי, איך אנחנו עכשיו לוקחים את מה שעשינו פה, וממש בונים מודל כזה, שאפשר להעתיק אותו למדינות נוספות. קצת כמו, תחשבו למשל, אם יש לכם בורגר קינג, או מקדונלדס, או 7-11, או סאבווי, יש להם את הקונספט, והם פשוט, עכשיו שהם רוצים to branch out, יש להם סוג של פלייבוק כזה, והם פשוט מעבירים אותו למדינות נוספות, ככה שכל אחד כמעט יכול לקחת את הספר הזה, את הספר המהלכים הזה, וליישם אותו. במדינה אחרת, ולפתוח סניפים נוספים. אז חשבתי על זה שאם אני מנסה לעשות סדר במהלך שנעשה בויגן פרנדלי, שזה למעשה מהלך של שלושה שלבים, שאופק טיפה ירחיב עליו בהמשך, אבל בגדול לייצר מדיות חברתיות מאוד חזקות, ועם זה ללכת לעסקים, לראות להם שיש לנו ערך, ואז לאחר מכן לקבל ממטבות, לפתוח את הויגן אקטיב, שיאפשר לנו לעשות גם פעילות להעלאת מודעות. ובאמת לפני חודש וקצת השקנו את אנגליה. אופק לספר לכם הרבה מאחורי הקלעים לגבי מה שקרה של אנגליה, סופר מעניין. אבל השקנו, למרות הקורונה. והתוכניות שלנו באמת לטווח
בטווח הבינוני והרחוק, אז השקנו את אנגליה, והיינו רוצים כבר שנה הבאה כבר גם כן להתרחב לארצות הברית. עדיין, כמו שאמרתי, המון תלוי בקורונה. ובשאיפה שתוך 5-6 שנים מהיום, אז באמת נגיע בישראל למסה הקריטית הזאת, ונוכל להתרחב לעוד מדינות. ואפליקציה שיש לנו, למשל, למסעדות בארץ, תהיה אפליקציה עולמית, שלא רק תראה את כל המסעדות, היא גם תראה בתי עסקים נוספים, זה יכול להיות גם ביגוד, עננה, טיפוח, זה יכול להיות אפילו גם בסוף תראה קירויות לטבעונים, כל מה שטבעונים מחפשים במקום אחד. וכנל גם לגבי הטבות, כל אחד במדינה אחרת בעולם יוכל ליהנות מהטבות מסוימות, והפרויקטים יכולים להיות גם גלובליים. אז יש פה המון עבודה, אז המון דברים קורים, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, וזהו, ובגדול הרבה באמת מהצמיחה הזאת של העמותה קרתה באמת בזכות אלפי אנשים המדהימים שהצטרפו לויגן אקטיב. אנחנו חוגגים בחודש הזה 3 שנים לויגן אקטיב, אז מי שירצה להצטרף, או מישהו שכבר חבר וירצה לספר לחברים שלו, כמובן מוזמן, אנחנו גם מפרגנים לאנשים שמצטרפים חבילה ממש שווה שנמצאת בו במשרד פה כבר כמה ימים ואני מתפתה לו לאכול ממנה של מלא מוצרים שווים כאלה. אז זה יכול להיות מדהים. וזהו, ואני אשמח לענות לכם על עוד שאלות מיד אחרי אופק, ותרגישו חופשי באמת לשאול את הדברים הכי אישיים והכי מאחורי הקלעים. זו המטרה של השיחה, באמת להיות הכי אמיתיים איתכם והכי דוגרים, ובשביל זה אנחנו פה. אז תודה רבה על הזמן שלכם, ושמח להציג את אופק רון, סמנכ"ל העמותה, ומנהל ויגן פרנדלי באנגליה. מה קורה, חברים? תודה רבה לעומרי. על ההרצאה הכיפית שהתחילה בשיחה באמת אמיתית, וככה אפילו שיתף לי איזה כמה דברים שהיו לי חדשים, אז באמת תודה רבה על זה. אז נתחיל. בגדול אני באמת באתי לדבר איתכם על מה שקורה והולך לקרות עם ויגן פרנדלי באנגליה ובעולם, קצת מאחורי הקלעים של החלק הזה. אז נתחיל בהיכרות. אז ככה, אז אני אופק, אני בן 29, נשוי לאדווה, אבא לארבל, גר בתל אביב, בוגר כלכלה ומנהל עסקים, ואני סמנכ"ל פיתוח עסקי בויגן פרנדלי. הרבה שואלים אותי איך הגעתי לזה, כי זה קצת תפקיד מעניין ומיוחד, אז אני טיפה אספר לכם בקצרה. אז ב-2010 התגייסתי לצבא, שירתי במגלן, ב-2013 שהשתחררתי, אז הקמתי איזושהי חברת הפקות, שקוראים לה באז, עם שותף. וככה באמת הכרתי את ויגן פרנדלי, ב-2014 שילבתי כוחות עם הויגן פרנדלי, שזה היה אז באמת בעיקר עומרי, עם עוד כמה מתנדבים חסונים, והכרנו ככה זה את זה, ומה שקרה מאז זה שאני חלק מהויגן פרנדלי בצורה כזו או אחרת, ב-2015 וב-2017 התנדבתי לארגן את מצעד בעלי החיים, שעומרי סיפר שהיו עומדים בגן מאיר למכור מים, אז לפעמים הייתי גם בא למכור מים. באמת, השתדלתי לעשות מה שהיה צריך בזמן המועט שהיה לי באותה תקופה. מ-2016 הצטרפתי לוועד המנהל של העמותה, שזה תפקיד התנדבותי שבעצם מכתיב את האסטרטגיה, והשתדלתי מאוד לעזור בתחום הזה, גם בויגן אקטיב בשלבים הראשונים כמובן וכו'. ב-2017 החברה שלי, של ההפקות, בעצם התאחדה עם חברה משפחתית שמנהלת תחום של תוכנה, ובעצם ניהלתי את כל האופרציה, וזו הייתה חוויה מקצועית מאוד טובה, שבמהלכה גם הבנתי שהעולם העסקי, ככה נטו, פחות מעניין אותי. הרגשתי שאומנם ברמה, בהרבה דברים התקדמתי מאוד, אבל היה חסר לי באמת כל התחום הזה של הטבעונות, זה משהו שהייתי תמיד מחפש איך להתנדב יותר ואיך לעזור יותר, וכשאתה עושה משהו בפול טיים, אתה מאוד מוגבל, והרגשתי שזה מה שאני רוצה לעשות, ובאמת ב-2019, בהתחלה, אזור ינואר, פברואר, אז הגעתי לעומרי, אמרתי לעומרי, אני רוצה להיות בפול טיים בויגן פרנדלי. והתקבלתי, ומאז אני פה, משהו כמו 1.5 שנה, נהנה מהזמן פה.
וקצת שתבינו מה אני עושה בעצם, מה החלק שלי פה בויגן פרנדלי, אז בעצם אני סמנכ"ל פיתוח עסקי, אני אחראי על כל מיני פרויקטים פה, פרויקט שנקרא, אני אעבור במשפט על כל פרויקט, אז יש פרויקט שנקרא Meatless Monday, שזה בעצם אנחנו מגיעים לארגונים ומנגישים להם בעצם מנות מן הצומח בימי שני, לארגונים שיש להם חדרי אוכל, יש את פרויקט סימון המוצרים שאתם מכירים, פרויקט סימון המסעדות, שהוא גם לא רק מסעדות, הוא גם בתי עסקים נוספים, יש לנו פרויקט סימון חברות, שאנחנו בעצם מסמנים מעסיק, שמנגיש את המזון הטבעוני לעובדים בארגון, את כל הנושא של האירועים, אני עדיין באמת, גם את הויגן פסט האחרון, הייתי מן הסתם מי שהיה אחראי עליו, אני אחראי גם על כל מיני פרסומים, בעצם שחברות משיקות מוצרים חדשים, אנחנו עוזרים להם להגיע לקהל הטבעוני, אני אחראי פה גם על גיוס, שזה לא, זה כך יצא, וכמובן על ההתרחבות לאנגליה, שהיא נכנסה להיות פרויקט חדש, שאיפשהו קורה גם באזור שלי, ואני אשמח באמת להרחיב עליו, אבל כדי להרחיב עליו, אנחנו צריכים לדבר על באמת מה מבדל בעצם את ויגן פרנדלי מארגונים אחרים בעולם, שזה קצת מסביר למה העולם צריך ארגון כמו ויגן פרנדלי, ולא רק ישראל. וזה בעצם הבסיס שעל בסיסו אחר כך אנחנו מתרחבים לאנגליה ומתרחבים לעוד מדינה. אז קודם כל נדבר על הנושא של היציבות של העמותה. אז באמת עמותות בדרך כלל נשענות על תרומות פילנטרופיות בלבד, בדרך כלל גם זה תרומות של תורמים גדולים, זה מספר תורמים גדולים, שבכל שנה מזרימים כספים לאותו ארגון, ועל זה הארגון חי, ככה עובדים רוב הארגונים, גם בעולם של זכויות בעלי חיים וגם בכלל, מהארגונים הכי מוכרים בארצות הברית, עד לארגונים קטנים בכל מיני מדינות, שזה נחמד וטוב, כל עוד יש את הפילנטרופים, אבל במצב שפתאום נעצר הברז, ואותו פילנטרופ יכול להיות חווה איזה מפולת עסקית בתקופת הקורונה, פתאום אין את ההכנסה הזאת שאתה רגיל אליה, ואתה צריך לצמצם את הפעילות של העמותה, ולעיתים גם לסגור את העמותה. מנגד יש את החברות שיש להם מודלים כלכליים, אז יש באמת את Beyond Meat ו-Impossible, שאולי הן לא עמותות, אבל הן חברות שמייצרות תחליפי בשר ברמה מאוד מאוד גבוהה, והן עושות אימפקט לא פחות ואף יותר מהרבה עמותות אחרות. מנגד יש גם עמותות כמו Vegan Society, שהם מסמנים מוצרים באנגליה, והם חיים כמעט ואך ורק מהחברות שמשלמות להם עבור הסימון מוצרים, שזה גם עמותה מעולה, אבל היא באמת מתעסקת כמעט ואך ורק בסימון מוצרים, יש לה אולי עוד איזה פרויקט קטן שהם עושים, אבל זה עיקר העבודה שלהם, וויגן פרנדלי בעצם משהו באמצע, שיודע להישען גם על פילנטרופיה וגם על מודלים עסקיים, שרוב הפילנטרופיה של ויגן פרנדלי היא בעצם בנויה מהויגן אקטיב, שזה תורמים, שכל אחד נותן תרומה חודשית קטנה, אבל ביחד ההוגה מאוד גדולה, ואפשר לעשות פרויקטים מאוד גדולים, כמו של התחוצות באיילון, פרסומות בטלוויזיה וכו'. ומנגד יש לנו גם את המודלים העסקיים שלנו, אנחנו מסמנים מוצרים והחברות גם נותנות לנו הכנסה, ובצורה הזאת אנחנו עמותה שהיא מאוד יציבה ואנחנו יכולים לעבור משברים. זה לא שעכשיו יש משבר וכיף לנו, הרבה מסעדות עוזבות את ויגן פרנדלי בתקופת הקורונה כי הן נסגרות, ויש הרבה פרויקטים שהולכים, אבל בגלל שאנחנו מאוד בנויים בצורה יציבה, אנחנו יודעים לשרוד את המשברים הזאת בצורה די טובה. ואפילו לצמוח מהם אחר כך באקסלרציה לא רעה בכלל. דבר נוסף שמיוחד לגבי ויגן פרנדלי, שאנחנו all around player, בעצם אנחנו מצד אחד גם פונים לאנשים, יש לנו מדיה חברתית מאוד חזקה, ואנחנו יודעים להגיע כמעט לכל הטבעונים בישראל בקליק. מצד שני אנחנו גם עובדים עם כל העסקים, מהיצרנים של המזון, עד למלונות, לחנויות אופנה, למסעדות, לחברות, למוצרים, כאילו אנחנו באמת בכל השטח, ואנחנו יודעים בעצם, בעקבות זה שאנחנו בקשרים מאוד טובים, גם עם האנשים, עם הקהל, וגם עם העסקים, אנחנו יודעים לייצר את החיבורים, שזה בעצם מה שמייצר את כל האקוסיסטם הזה. ואנחנו עושים סימון שמחבר בין היצרן לבין הלקוח, ואנחנו מייצרים פרסום, ואנחנו מייצרים אירועים, ואנחנו מייצרים אפליקציה, ואינדקסים, שבאמת אפשר דרך החיבורים האלו לעשות, לייצר הנגשה של כל הטבעונות ולגרום לזה שיותר אנשים יבחרו באורח החיים הזה, כי זה יותר קל. והתחום של העסקים אצלנו הוא תחום מאוד מיוחד. זאת אומרת, אין כמעט ארגונים שיודעים לעבוד עם מסעדות ולעזור להם להוסיף מנות טבעוניות לתפריטים, או עם מלונות, או עם חברות שיודעים להיכנס להם למקרר ולהנגיש את זה. והסיבה שאנחנו עושים את זה, כי אנחנו מבינים שזה לא הכל או כלום,
אנחנו יודעים להגיע למקומות שהם לא 100% טבעונים, ואנחנו יודעים להגיע אליהם ולהוסיף להם מנות טבעוניות, ולהפוך את החיים של הטבעונים באזור להרבה יותר קל. וזה משהו שמאוד לא נהוג בעולם, אבל דרך הפעולה הזאת אנחנו בעצם מגיעים לכל השוק, ואנחנו לא מגיעים רק לאותם כמה מסעדות 100% טבעוניות. בהמשך בעצם אנחנו מנצלים את כל האקוסיסטם הזה, לייצר, לעורר מודעות ולעשות פרויקטים גדולים, מה שעמרי דיבר עם הוויגן אקטיב, לא ירחיב עוד פעם, אבל בעצם נותנים הטבות, אנחנו מגייסים תרומות, והתרומות הולכות לפרויקטים מאוד מאוד נחשבים, וכל הדבר הזה קורה בעצם כשלב ב'. עכשיו, מה שאנחנו בעצם עושים, שהוא מאוד ייחודי, אנחנו יודעים להגיע למקומות, גם אם זה מסעדות, גם אם זה מלונות, גם אם זה חנויות אופנה, גם אם זה חברות, ולהפוך אותם להיות ויגן פרנדלי. מישהו 100% ויגן, הוא יקבל תו של 100% ויגן. מישהו ויגן פרנדלי, הוא יקבל תו של ויגן פרנדלי. אנחנו המצאנו קריטריונים של מה זה ויגן פרנדלי. מה זה בעצם מסעדה שהיא ויגן פרנדלי? אז אנחנו ממש ישבנו וחשבנו, ואנחנו כל הזמן משנים ומעדכנים את זה. ויגן פרנדלי היום יותר קשה מלהיות פעם. פעם יכול להיות שהמבורגריה הייתה מוציאה סלט, הייתה מקבלת ויגן פרנדלי. היום כבר הקריטריונים הם מאוד מאוד נוקשים, כי המסעדות נהיו by definition יותר ויגן פרנדלי. אז אנחנו בעצם כל הזמן מעדכנים את הקריטריונים שלנו, ואנחנו מגייסים כל פעם מסעדות נוספות, ועוזרים להם להוסיף מנות. והדברים האלו הם דברים שלא קורים באף ארגון בעולם, לא משנה מה הוא עושה, זה תחום שלא מצאנו אותו בעולם, והאימפקט שלו, ואנחנו רואים את התוצאות של מה שקורה בישראל, זה אימפקט משוגע, שאנחנו היינו מאוד שמחים גם לבוא ולהציג את הפרויקטים האלו גם למקומות נוספים בעולם, ולנסות. אז באמת אנחנו מתחילים מה-UK, ולמה בכלל להיות גלובליים, ולמה בכלל UK. נתחיל דווקא מהשני, למה UK? אז באמת שהתלבטנו איפה להתחיל, בהתחלה חשבנו על ארצות הברית, ואז הבנו שארצות הברית היא גדולה לנו מדי, היא רחוקה מבחינת טיים זונז עם ישראל, הצוות של ישראל יהיה לו קשה לתמוך אותה ברמת התכנות, ברמת הבק אופיס, ואנגליה יותר קרובה, אנגליה גם יותר קטנה, ויש בה גם פחות ארגונים בתחום של זכויות בעלי חיים וטבעונות, והסיבה שאנחנו רוצים ללכת לאנגליה או ארצות הברית או מדינה דוברת אנגלית, זה שהיום על כל ההצלחות של ויגן פרנדלי לא כל כך מכירים את ויגן פרנדלי בעולם. והסיבה זה שהפרויקטים שאנחנו עושים, גדולים ככל שיהיו, הם בעברית. ולעמותה בגרמניה קשה לקחת את הפרויקט שעשינו בישראל, לתרגם את זה מעברית לגרמנית ולהפיץ את זה לקהל שלה. וברגע שנהיה עמותה שנמצאת במקום שדובר אנגלית, אז כל הפרויקטים גם יהיו באנגלית, ובעצם הם יוכלו לקבל תפוצה בכל העולם. סתם דוגמה, גם בויגן פרנדלי, אם תגללו את הפייסבוק שלנו, אם תראו משהו מהעולם, כמעט תמיד הוא יהיה או מארצות הברית, או מאנגליה, או מאוסטרליה. וזה לא שבגרמניה לא קורים דברים, קורים דברים נפלאים, אבל לנו קשה לקחת משם את התכנים ולתרגם, זה מצריך עוד משאבים. ואנחנו רוצים להיות במקום הזה שקל לראות את הפעילות שלנו ולהעביר אותה הלאה, ושויגן פרנדלי בעצם אנגליה תהיה הבסיס הגלובלי של ויגן פרנדלי. אז שכחתי לענות על למה באופן כללי להיות גלובלי, אבל נראה לי שכדי דיברנו על זה, בעצם מה שאנחנו עושים הוא מאוד ייחודי, מאוד יעיל, אנחנו צוות יחסית קטן שמצליח לגעת בכל כך הרבה תחומים ופרויקטים, ולייצר ארגון שהוא סוסטיינבל, שלא דורש תורמים גדולים שידבקו על הדלת כל יום, ואנחנו מצליחים לעשות את העבודה הזאת בצוות קטן ויעיל, ולהגיע לתוצאות נפלאות גם בכמות הטבעונים מבחינה אחוזית, במקום שבו אנחנו פועלים, וגם מבחינת השטח, כמות המוצרים הטבעונים שיוצאים, כמות המסעדות שמונגשות לטבעונים. אז התחילה הקורונה, אני הייתי אמור לטוס ולעשות רילוקיישן לאנגליה באמצע מרץ, והתוכניות התבטלו ככה בעקבות ביטולי הטיסות של הקורונה, ועשינו שינוי מסלול מחדש, ובעצם גייסנו בעצם צוות מקומי באנגליה. יש לנו בארץ את נוגה, שהיא גם פה נמצאת איתנו בשיחה פה, שהיא מנהלת צוות מתנדבים, ומתכללת את הארגון הזה של המתנדבים של אנגליה, ויש לנו באנגליה עובד מקומי שמתחזק את הפעילות שם, ובקרוב יצטרף אליו עוד עובד נוסף, ואנחנו בעצם מנהלים את הכל מפה, שזה בעצם לנהל בזום את אנגליה, זה משהו שלא תכננו לעשות, אבל זה עובד, וזה עובד לא רע. קצת על השלבים של מה שאנחנו הולכים לעשות באנגליה ובכל מדינה, אז באמת השלב הראשון זה לעורר מודעות ולגרום לאנשים לעקוב אחרי ויגן פרנדלי. בעצם הנכס הכי עיקרי שלנו זה בסוף הקהל, וברגע שהקהל איתנו אנחנו עוברים לשלב השני ויכולים להגיע למסעדות, להגיד למסעדות בואו,
תסמנו את עצמכם עם הטאב שלנו, של הויגן פרנדלי, תוסיפו מנות טבעוניות, ואנחנו נדאג שאנשים ידעו את זה, ואנשים יגיעו אליכם. השלב השלישי זה בעצם השלב של הויגן אקטיב, שיש לנו אקוסיסטם כבר שיצרנו, שיש בו גם אנשים, גם מסעדות ובתי עסק שהם ויגן פרנדלי, ואנחנו יכולים לעבור לשלב ג' ולייצר את המועדון של ויגן אקטיב, לגייס תרומות, לתת הטבות ולייצר פרויקטים גדולים גם באנגליה ובכל מקום אחר בעולם. נעבור קצת על מה שעשינו עד עכשיו. אז באמת השלב הראשון זה לייצר עוקבים. פתחנו אינסטגרם ופייסבוק ואתר מקומי באנגליה. אנחנו עובדים בימים אלו גם על בעצם להנגיש את האפליקציה שתעבוד גם באנגליה, כרגע היא עובדת רק בישראל. וקצת שתראו מה קורה בעצם בהבדל בגישה שלנו. אם אנחנו מסתכלים על הדף פייסבוק שלנו פה בארץ, אנחנו כבר בשלב 3 ממזמן. אנחנו כבר בשלב הויגן אקטיב, אנחנו כבר לא מדבררים החוצה, בואו תאכלו במקומות טבעונים, או ויגן פרנדלי. אנחנו מזמינים אנשים להצטרף למהפכה הטבעונית. אנחנו בשלב 3. לעומת זאת, באנגליה אנחנו עכשיו בשלב 1-2. אנחנו לא מדברים על ויגן אקטיב, אנחנו באמת בעיקר אומרים, בואו תתמכו בויגן פרנדלי ביזנסס ב-UK, מזמינים אנשים להגיע למקומות האלה, וזה בעצם האפרוץ' שלנו לכל האוכלוסייה האנגלית היום. גם באתר זה בא לידי ביטוי, אם תיכנסו לאתר של ויגן פרנדלי, באנר גדול, רוצים לראות את הטבעונות בפריים טיים, בואו לקחת חלק במהפכה, מזמינים אנשים להצטרף. באנגליה אנחנו נשמח לעזור לכם לחיות אורח חיים שהוא ויגן פרנדלי. ואנחנו בשלבים שונים והמסרים שונים, ולנו זה כזה קצת לחזור אחורה בזמן של מה שהיינו עושים פה לפני הויגן אקטיב. סתם לשתף אתכם, אז אנחנו כדי להעלות עוקבים, אנחנו עושים כבר שיתופי פעולה עם עסקים ויגן פרנדלי באנגליה, דוגמה לאיזה פוסט שעשינו עם פיצריה מקומית, הגרלנו כל מיני פיצות לקהל, והזמנו אנשים לעקוב אחרינו שהם לונדונים, שאנחנו רוצים שיהיו ככה חלק מהעוקבים שלנו, וזה עובד לא רע. זה דוגמה לאיזה פוסט פחות מוצלח שעשינו מבחינת הנראות, אבל העיקרון זה שעשינו איזה שבוע עסקים קטנים, היה הרבה עסקים קטנים שנפגעו מאוד בתקופת הקורונה, ובעצם ניצלנו את ההזדמנות לפנות אליהם ולהגיד להם, בואו, נקדם אתכם, וזה עסק שקידמנו, והוא כתב לנו בחזרה לבן, העובד המקומי שלנו, "We loved it and managed to get a couple of sales from it, thank you. We would love to stay in touch, נהנה, מחר, אשמח להיות בקשר", ואנחנו לאט לאט מתחילים כבר לתת ערך לעסקים שם ולטבעונים. והשקנו לפני חודש וחצי, אמנם בישראל אחרי כמה שנים טובות, אנחנו כבר עם 41,000 עוקבים באינסטגרם, אבל אנחנו כבר בחודש וחצי הגענו ל-2,500 עוקבים ב-UK, שזה מספר יפה לתקופה הקצרה שאנחנו עובדים בה, ובאמת השמיים הם הגבול במקום כמו אנגליה, שהאוכלוסייה בו היא פי כמה ממדינת ישראל, פי 6 בערך. שלב השני זה לייבלינג, בעצם להגיע ולסמן מקומות שהם ויגן פרנדלי. הראשונים להסתמן היו ישראלים, אז יש מסעדה שנקראת בלדי, שהיא נמצאת באזור של היהודים, היא ויגן פרנדלי לגמרי, אוכל ישראלי כזה, ים תיכוני, אז הם קיבלו את הסמל. המסעדה השנייה הייתה ויברגר, שזה מסעדה בקמדן מרקט, שגם ישראלי הוא מחזיק בה, זה מסעדה 100% טבעונית. סמכו לסמן, מדהים איך מגיעים שם לישראלים, הם כל כך מתרגשים, הם יודעים איזה אימפקט זה מייצר פה למסעדות, והם שמחים שהם יכולים לקבל ככה את הסימון. המסעדה השלישית גם הייתה טבעונית, וזה ככה תמונה שקיבלתי מחבר, שהוא גם חלק מהעמותה פה, עומר, ששולח לי פתאום ככה שבמקרה הוא נתקל בסטיקר שלנו שם. זה היה מאוד מרגש, וגם הלא טבעונים מצטרפים, יש איזה רשת שנקרא ג'ייקס ויגן סטקס, שהצטרפה שבוע שעבר, ועוד איזה פיצריה שמאוד מאוד נחשבת, נקראת פיקי וופס, שהיא כזאת מגניבה כזאת, וגם שמו את הסטיקר. סתם חשוב לי להגיד שבלונדון הנראות זה דבר שמאוד מאוד קריטי להם, המקומות נראים שם מהמם, הכל פיין, הכל מתוקתק, ולהגיד לישראלי, בוא שים מדבקה בכניסה, זה הרבה יותר קל מלהגיד את זה ללונדוני. לונדוני מבחינתו, הכניסה נקייה, פחות מדבקות, פחות קשקושים, וכל דבר שאתה שם שם, זה כאילו הדבקת משהו על הדלת של הבית שלך, זה לא פשוט, וכן הצלחנו להביא לונדונים, להדביק סטיקרים, גם זה הייתה משימה לא פשוטה, יותר קשה משחשבנו. והשלב השלישי שעדיין לא הגענו אליו זה הויגן אקטיב,
שבאמת, כמו שאמרנו, נייצר הטבות בבתי עסק, נביא תורמים ונעשה פרויקטים גדולים גם מעבר לתחום הזה. קצת לדבר על 2020, אז הדברים קצת השתנו עם הקורונה, מבחינת יעדים וכו', נשתף אתכם קצת במה שקורה עכשיו. אז הצבנו לנו כיעד להגיע ל-10,000 עוקבים בפייסבוק ובאינסטגרם, אז יש לנו, אנחנו ברבע הדרך, אז יש לנו עוד 3/4 לעבור עד סוף שנה, ולצרף 100 עסקים ראשונים שיצטרפו בעצם ויקבלו את הטאפ של ויגן פרנדלי. נקווה שהקורונה תיגמר לפני שאנחנו חושבים ונצרף יותר, אבל כרגע זה היעדים. מבחינת האפרוץ', אז אנחנו לא רק באמת מגייסים אנשים, בעצם כפי שאתם רואים, הנושא של הגיוס מסעדות וגיוס אנשים הוא קורה במקביל, זה קצת ביצה ותרנגולת. בלי שיהיה לי מסעדות ויגן פרנדלי שאני מפרסם, אני משעמם את הקהל שלי, כי הקהל בעצם רוצה לעקוב אחרי ויגן פרנדלי, לדעת איפה יש מקומות ויגן פרנדלי לאכול בהם, ומי שאני מסמן אותו, אז הוא בעצם ויגן פרנדלי, וזה נותן איזושהי סיבה טובה לאנשים לעקוב אחריי. מנגד, אם אין לי את הקהל, אני לא יכול לבוא למקומות ולהגיד להם, תשימו את הסטיקר בכניסה, תהיו ויגן פרנדלי, כאילו, מי אתה ומה אתה תיתן לי? זה פחות או יותר מה ששואלים אותם. אז אנחנו עושים את זה במקביל, וזה פרויקט לא פשוט, די מאתגר, וזה ככה שיתוף. צ'אלנג' נוסף שהיה לנו זה ה-BDS, וה-BDS, מי שלא מכיר, זה ארגון שהוא פחות או יותר מחרים ארגונים ישראלים שקשורים בדיכוי של הפלסטינים, משהו כזה, ואנחנו ידענו שהוא קיים, לא חשבנו שיהיה לנו מה לחשוש, כי אנחנו בסופו של דבר עמותה שמקדמת טבעונות. ואיך שפתחנו את זה, גייסנו לפני שהפתיחה בלוגרית מאוד רצינית בלונדון, טבעונית, שהיא הייתה העובדת הראשונה שלנו בלונדון. איך ששקנו את הויגן פרנדלי, כמה ימים אחרי זה, איזה זוג פעילות BDS, כתבו למגילות באורך הגלות על למה צריך להחרים את ויגן פרנדלי, למה אסור לעבוד איתנו, למה פה ולמה שם, והסביר עליה את כל סיפור הסכסוך וכו'. ועכשיו חשוב לי לציין שאנחנו לא ארגון שמתעסק בשום דבר חוץ מטבעונות. זאת אומרת, זה האג'נדה שלנו, ואנחנו לא מביעים עמדה בעניין בשום תחום אחר. לא בסכסוך ולא בשום דבר. כארגון, כל אחד פה ברמה אישית יכול להיות שיש לו דעה כזו או אחרת על מה שקורה בעולם, בכל מיני תחומים. אנחנו לא מביעים עמדה כויגן פרנדלי, אבל אותם זה לא עניין. ואת הבלוגרית זה גם לא עניין, והיא עזבה אותנו, ואחרי איזה שבוע מצאנו את עצמנו רק בזום באנגליה, כאילו אפילו בלי בן אדם בשפח. ועזבה אותנו אחרי שבוע, היינו די עמומים, לא ידענו איך לאכול את זה, אבל מהר מאוד התחברנו עם ארגונים, גם ישראלים וגם אנגלים של יהודים, והם בעצם עזרו לנו להתמודד עם התופעה הזאת, ואיך להתנהל בה, ואיך להתנהל איתה בשוטף, והיום אנחנו מרגישים יותר בטוחים, שנדע להתנהל עם זה בצורה יותר טובה בעתיד. לא שעשינו משהו לא טוב אז, אבל לפחות להיות יותר מוכנים לדעת מה להגיד, איך להגיד וכו'. צ'אלנג' נוסף שיש לנו זה אפיקאו, שזה צ'אלנג' מבורך, כי זה בסך הכל אפליקציה טובה שמראה לנו מקומות טבעוניים וצמחוניים באזורנו. אז היא מאוד חזקה בעולם וגם בלונדון, ובעצם אנחנו, שאנחנו באים לעסקים, אנחנו הרבה פעמים צריכים להסביר במה אנחנו שונים מאפיקאו. והשוני העיקרי שלנו מאפיקאו זה הויגן פרנדלי. באפיקאו זה אפליקציה שאתה יכול לראות מה טבעוני, מה צמחוני, ומה זה, מה יש ויגן אופשנס. והויגן אופשנס זה כביכול אמור להיות מקומות ויגן פרנדלי, כאשר בפועל הם לא. מהסיבה שכל מקום יכול להיות ויגן אופשנס. גם אם אתה המבורגריה שהוסיפה סלט קטן, אתה יכול להיות ויגן אופשנס. ומה שיוצא זה שרוב המקומות הם לא טבעוניים שאתה תאכל בהם, אם אתה עובד במקום עבודה ואתה אוכל עם אנשים בעבודה או עם חברים, ואז אתה פשוט לא יודע איפה לאכול, שיהיה לך מה לאכול. וזה בעצם הפתרון של ויגן פרנדלי, וזה מה שאנחנו בעצם נאלצים להסביר הרבה באמת לעסקים שם, ואז הם מבינים את העיקרון ומצטרפים אלינו ביתר קלות. ויש גם הזדמנויות. פה מדובר על חברה שמוכרת פיצה בסופרים בכל אנגליה, והם פנו אלינו שנסמן אותם עם הלוגו של ויגן פרנדלי, כי הם רוצים בעצם לחזק את הקשרים איתנו, שנעזור להם לייבא אותם לישראל. עכשיו זה נחמד, כי תוך 5 דקות הרמתי טלפון ליבואן הטבעוני הכי גדול בישראל, תוך כמה דקות הם כבר בקשר, והם עכשיו עובדים על איך לעשות את המפעל כשר, כדי שזה יגיע לארץ, אבל פתאום הבנו השליטה שלנו בשוק הישראלי מהווה הזדמנות, כי מסתבר שזה שוק שהרבה חברות בכל העולם רוצות להיכנס אליו, כי יודעות שיש פה יחסית הרבה טבעונים, והמוצרים הטבעונים הולכים פה די חזק,
ובעצם הפכנו להיות סוג של צינור, ואגב זה לשני כיוונים. גם חברות ישראליות שעובדות איתנו ומייצרות מוצרים, עוד לא נחתתי באנגליה, עוד לא פתחנו את הסניף, כבר פונים אליי, בוא תחבר אותי לסופר שם, בוא תחבר אותי לחברה הזאת, בוא תחבר אותי פה, בוא תחבר אותי שם. אז פתאום אני מבין, כאילו, הבנתי שיש לנו בעצם יכולת לעשות הרבה דברים בגלל הנוכחות הטובה שלנו בישראל, וגם יש עוד חברה שנקראת Next, שהוציאה בייקון טבעוני, והם בחרו לסמן עם הלוגו של ויגן פרנדלי, כי אחד השותפים בחברה הוא ישראלי, שמאוד אוהב את העמותה, והם בחרו במקום לסמן באיזה תו מקומי, בתו של ויגן פרנדלי, לתמוך בנו, וכל מיני דברים שלא היינו יכולים לעשות, לולי באמת הפעילות הענפה שיש לנו פה בישראל. אחלה. עכשיו באמת בוא נדבר טיפה מה מעבר, ומה מה, מה, מה מצפה לנו מעבר לאנגליה, כי בסוף אנגליה זה מבחינתנו השלב הראשון לפני שאנחנו מגיעים לעוד הרבה מקומות אחרים. אז השאיפה של ויגן פרנדלי זה להיות הויגן פרנדלי go-to לכל דבר שהוא ויגן פרנדלי בעולם הזה. בין אם אני מטייל, והיום אני נכנס לטריפ אדוויזור, אז אני לא נכנס לטריפ אדוויזור, אני נכנס לויגן פרנדלי, ואני רואה איפה יש לי מסעדות ויגן פרנדלי, חנויות ויגן פרנדלי, מלונות ויגן פרנדלי, ואני יכול לתכנן לי טיול ויגן פרנדלי בכל מקום בעולם. בין אם אני נמצא במקום מסוים, ואני רוצה לדעת איפה יש לי לאכול, אז כמו שיש לאמריקאים את ילפ, שהם לא מגיעים למסעדה בלי להיכנס לאתר ילפ, אז גם אנחנו רוצים שבכל מקום בעולם שתרצה להתנסות במקומות חדשים, תוכל להיכנס לויגן פרנדלי ולראות דירוגים ולראות תפריט ולראות שעות פתיחה ולעשות עוד הרבה פעולות עם אותה מסעדה. ובנוסף, סתם, אם אני רוצה לראות מה חדש טבעוני באזור שלי, אז אני פשוט יכול לפתוח את האתר ולראות מה חדש, ולראות מה חדש שקרוב אליי ומה חדש שנמצא במקום אחר וכו'. ואת כל זה בעצם לעשות במקום אחד, מכל מקום בעולם לכל מקום בעולם. עכשיו, הדבר שאני אמרתי הוא מאוד מאוד יפה, אבל יש בו המון אתגרים, והאתגר הכי גדול בו, שזה למען האמת האתגר שלי, אני אשתיק פה. אחלה. אז האתגר באמת הכי גדול, זה האתגר שלדעתי יותר חברות סטארט-אפ נתקלות בו ופחות עמותות, ומי שלא ככה רואה בין השורות, אנחנו מאוד מאוד מאמינים בגישה של סטארט-אפים ומנסים ליישם את זה בתוך העמותה ופחות לקחת דוגמה מעמותות אחרות. זה הדבר שמאתגר כל סטארט-אפ זה איך לעשות סקייל, איך לגדול ולגדול בגדול. ולדברים האלו יש אתגרים מאוד מאוד גדולים שאני אשמח לשתף אתכם בדוגמה קטנה מהאתגרים האלה. אז נגיד היום אתם רוצים, יש עסק שמחליט שהוא רוצה להיות ויגן פרנדלי, לקבל את הסטיקר, להוסיף מנות, whatever. אז הוא יוצר קשר, או שאנחנו יוצרים איתו קשר, ואז מדברים, מבקשים ממנו, שלח לי תפריט, הוא הולך, שולח תפריט, שולחים לו את המסמכים של כל הקריטריונים, של איזשהו הסכם שהוא צריך לחתום. אחרי זה כמובן, ישראלים צריכים גם הצקות, אז עושים לו פולו-אפ, ואחרי הפולו-אפ, בשעה טובה, הוא שולח את המסמכים, היום זה דיגיטלי, אז גם פעם הוא היה צריך לצלם את זה עם האייפון וזה, היום הוא יכול גם באמת לחתום מהר ולשלוח לנו, ואחרי זה לא נגמר. אנחנו, הצוות שלנו נכנס לאתר, לבק אופיס של האתר, צריך להעלות את העסק הזה, אחר כך הוא צריך להיכנס לאפליקציה, כי באפליקציה יש תפריט ובאתר אין תפריט, ולהעלות את התפריט בנפרד, ואז כל תקופה צריך להתקן כל הזמן את הנתונים, השעות פתיחה השתנו, הלוקיישן עבר למקום אחר, ובעצם זה מייצר לנו טונה של עבודה. עכשיו הדבר הזה, כל הדבר הזה בעצם צריך לעבור איזושהי טרנספורמציה, ובעצם הטרנספורמציה שאנחנו התחלנו לעבוד עליה זה בעצם זה אתר שאני כבעל עסק יכול פשוט להיכנס, לפתוח את המסעדה, אני מעלה את התפריט ויש איזה רובוט ויגן פרנדלי חמוד שמסתכל, סורק את התפריט ואומר ויגן פרנדלי כן או לא. במידה וכן, בצורה די אוטומטית אתה יכול להכניס פרטי אשראי לתשלום סמלי עבור התו ולהתקדם, לחתום על איזה חוזה בלעשות כזה תיק וי כזה, כמו שהחברות פלאפון עושות לנו ואז מספימות אותנו, ובסופו של דבר, זהו, אתה בפנים, אתה באתר, אתה יכול לעלות תמונות, אתה יכול לשנות, אתה יכול לערוך, ואתה יכול בעצם פשוט להופיע באינדקס הכי גדול בעולם. ורק אם יש איזה בעיה, והתפריט לא 100% ויגן פרנדלי, ויש איזה בעיה באחד המסמכים או במשהו, אז באמת אפשר לעשות את השיחת טלפון לאותה מסעדה או לאותו בית מלון, ולדבר איתו ולעשות את זה ידני. אבל בעצם הרעיון זה שהרוב יהיה אוטומטי.
ותחשבו על הפוטנציאל, כי אם היום אני ישראלי שתרמתי לויגן אקטיב וקיבלתי 10% הנחה ברנבו, ובזכות התרומה שלי הצלחנו לגייס לפרויקט של פרסמות בטלוויזיה בערוץ 12 או 13, אז תחשבו מה יהיה בעתיד. בעצם אני יכול להיות מכל מקום בעולם, לקבל הטבות בכל מקום בעולם, והפרויקטים שנעשה, מכלומר פרויקטים עולמיים, נוכל לעשות פרויקט של להקים ועידה באום, שכל מה שהיא תעשה זה להתעסק באיך היא מביאה מדינות לעודד יותר מזון מן הצומח, ולנקד אותם לפי זה, ובצורה הזאת לשמור על כדור הארץ שהולך להיחרב. אז יש לנו בעצם אפשרות ככה לעשות פרויקטים הרבה הרבה יותר גדולים, ולעשות אימפקט שהוא לא ישפיע רק במקום אחד, אלא הוא ישפיע ברמה גלובלית. וגם אם אנחנו מסתכלים על איך האתר נראה היום, אז האתר הוא מאוד אינפורמטיבי, אתה נכנס, אתה מקבל מידע, אתה מחפש מסעדה, אתה רואה כזה על מפה פחות או יותר איפה יש מסעדות, ואתה יכול לראות כזה מידע, פתוח, כן, לא פתוח, טבעוני, מה יש, אם זה באפליקציה, אז אתה רואה קצת מידע על התפריט, אבל זה בעיקר נותן לי מידע. אבל באתר בעתיד אנחנו א' רוצים שאיך שתיכנס, הוא כבר יזהה מי אתה, יזהה איפה אתה, יראה לך את כל המקומות שקרובים אליך והפופולריים והדברים שמעניינים אותך. וכשאתה נכנס לתוך המסעדה, אנחנו רוצים שתוכל כבר להזמין שולחן, או להזמין משלוח, או לראות את התפריט בצורה יותר נגישה, או לממש הטבות אם אתה חבר ויגן אקטיב, או לכתוב תגובות כדי שאנשים אחרים ידעו איך הייתה החוויה שלך שם, או אפילו להיכנס כעסק ולעשות שינויים באותה מסעדה, ואפילו לשמור את המסעדה הזאת במועדפים, כדי שכל פעם שתיכנס תוכל להיזכר במקומות שאהבת. וזה הדברים שכמו שאתם רואים, העיצובים כבר קיימים, זאת אומרת, אנחנו עובדים על הדברים האלו, זה פשוט פרויקטים שהם לוקחים הרבה זמן ומשאבים, ואנחנו הולכים שני צעדים קדימה וצעד אחורה כל הזמן, אבל אנחנו בהתקדמות חיובית, ובסופו של דבר זה ויגן פרנדלי וזה מה שיהיה. יש לנו עדיין דרך מאוד ארוכה, כמו שאתם רואים, אנחנו רק מתחילים באנגליה, אבל אנחנו רוצים להיות בכל מקום ובכל זמן, ואנחנו רק בהתחלה של הדרך. זאת אומרת, היינו קרוב ל-8 שנים רק בישראל, יש לנו עוד עשרות שנים להיות בכל העולם, אז אנחנו באמת מרגישים שאנחנו בהתחלה שלנו. אני אשמח לסיים בכמה מילים שהן קצת פחות קשורות במצגת, אבל זה ככה משהו שבחוויה האישית שלי, כמישהו שהיה הרבה שנים בעולם העסקי, אבל לאורך השנים גם ראיתי קצת את עולם העמותות, ואני לא מדבר ספציפית על ויגן פרנדלי, אלא באופן כללי עמותות, וזה לי מאוד, לי הרגיש שהמנהיגים הכי חזקים, הם מנהלים היום חברות במקומות הפרטיים, זאת אומרת, כנראה שהמנהיגים הטובים נמצאים היום בחברות הכי טובות, בעולם היותר קפיטליסטי, בעולם שמקדם גם דברים טובים, גם דברים פחות טובים, אבל בסופו של דבר שם הם נמצאים. ואיפה שיש חוסר של מנהיגות, זה בעיקר בפוליטיקה, בארגונים ממשלתיים ובעמותות. ויש שם חוסר במנהיגים טובים, ואני חושב שבויגן פרנדלי אנחנו במצב מצוין, אבל ויגן פרנדלי זה עמותה אחת, ויש עוד הרבה ארגונים שעושים הרבה דברים טובים, וחסרה שם מנהיגות טובה. ואני פונה אליכם, כי אם אתם פה, כנראה שהתחום הזה חשוב לכם, ושיהיה לכם בראש, שאתם יכולים למצוא את עצמכם גם במקומות האלו, עושים עבודה מאוד טובה. ויש לזה יתרונות וחסרונות, ובצורה פתוחה היתרונות זה שיש הרבה אחריות, הרבה מגוון של פרויקטים שאפשר לעשות, האימפקט שאתם עושים זה השורה התחתונה, זאת אומרת, לא מודדים אתכם על הרווח, אלא על האימפקט שאתם עושים לאותה מטרה שלשמה הארגון קיים. יש הרבה מוטיבציה, גם בקרב גם לעצמכם, אבל גם בקרב אנשים שאיתכם, ואתם מרגישים יותר אקטיביסטים מעובדים, שזה דבר שהוא כיף לקום בבוקר ולא להרגיש שאני עובד, אלא אני באמת אקטיביסט שמקדם איזשהו עיקרון. מנגד, מן הסתם יש גם את החסרונות, שזה הפרש שכר, אולי קצת סוציאלי פחות, ומתעסקים כל הזמן ב-heavy issues, כאילו, גם אם זה לא ויגן פרנדלי או כן ויגן פרנדלי, יש הרבה פעמים מתעסקים בדברים שקצת יותר קשים אולי מלקום בבוקר לאיזה חברה נוצצת, ומן הסתם התקציבים הם שונים, זאת אומרת, התקציבים יותר מדודים. והדברים האלו הם פלוסים ומינוסים, אבל אני באמת חושב שבסופו של דבר, עושר הוא לא מגיע
מכמה תרוויחו, הוא באמת מגיע מזה שתייצרו חיים משמעותיים. עמרי דיבר על זה קודם על עצמו, שהוא דמיין את עצמו כל פעם לאן הוא מגיע, אבל בסוף זה לא שינה, ואני באמת חושב שאם תצליחו לייצר את החיים המשמעותיים האלו, זה יעשה לכם מאוד מאוד טוב. תודה רבה על הזמן שהקשבתם, שהייתם איתנו. עמרי עכשיו יצטרף פה לסשן של ה-Q&A. מותר עכשיו לשאול שאלות? אז זה מותר. דניאלה, הם שיכתבו בצ'אט ואנחנו נבחר, או ישאלו ככה על הבאללה? איך זה עובד? אולי נצביע. אז להצביע, הבנתי. דווקא להצביע זה לא רע, אבל לא נראה את זה טוב. אז אתם יכולים לשאול בצ'אט פשוט? יש raise hand. כן, אבל בגלל שאתם הרבה אנשים, אז גם אם מישהו עושה raise hand והוא לא בחלון שלי, אז אני לא רואה אותו, נכון? או שאני כן רואה. זה קופץ למעלה מתמרה. זה קופץ. אז יאללה, נו, מעיין. קדימה. שאלה. ייי! אני מעיין. אוקיי, יש לי כמה שאלות. אתם שומעים? שומעים אותי? אוקיי, אני הטבעונית היחידה במשפחה שלי, וכל אירוע משפחתי יש המון המון בשר, והדבר היחיד הטבעוני שבדרך כלל יש זה או סלט או צ'יפס. עכשיו, המשפחה שלי ממש נגד הטבעונות שלי, כי הם חושבים שזה לא בריא לי, והגעתי להם המרים של שזה כן בריא. מה אני עוד יכולה לעשות? יש פה כמה דברים, יש פה ברמה העובדתית, זה בריא או לא בריא, אז יש שם אינסוף מחקרים, יש סרט בנטפליקס, Game Changers או What the Health שאתה יכולה לראות להם, את יכולה ליזום איזושהי ישיבה עם דיאטנית, יש לנו באתר רשימה של דיאטניות שישמחו להיפגש איתך. בגדול ברמה המדעית, אז תזונה צמחית היא מתאימה לכל הגילאים וכל האנשים, אלה יש פה איזשהו בעיה מולדת, שזה משהו יחסית מאוד מאוד נדיר, אז לא אמורה להיות בעיה לכל אחד לחיות אורח חיים צמחי. אפילו יש המון מחקרים שמראים על אינסוף יתרונות, אז זו לא אמורה להיות בעיה. ואם זה ברמה של להוכיח להם מה שנקרא, אז כמו שאמרתי, יש המון המון ספרות, המון מחקרים, תרצי גם בסוף הסשן, אני בא לשלוח לך כמה סרטונים רלוונטיים, אבל אולי הכי טוב זה פשוט שתשבו עם איש מקצוע, שזה דיאטנית או דיאטן קליני, שזה מי שאשכרה למד את זה הרבה שנים, ושהוא יישב וירגיע את ההורים שלך. וברמה של מה לאכול, אז בגדול יש המון המון מוצרים שהם טבעונים, שגם המשפחה שלך אוכלת אותם, פשוט לא מתייגים את זה כטבעונים. וגם יש אינסוף תחליפי בשר מאוד מאוד מוצלחים, ותחליפי גבינות, שפשוט תגיד להם, נשמח שבוא ננסה. נגיד סתם... רוב הדברים הם טבעונים בכלל, וזה אחד הטיעונים שאני תמיד אומרת. מעולה. אז זה ברמה של למצוא אופציות. יש המון תחליפי גבינה, אפשר לנסות כמה ולראות לאיזה מהם הם יותר מתחברים. אז זה, ומעבר לזה, יש כמובן המון המון פורומים, המון המון קבוצות, טבעונים מתעניינים, טבעוני טעים, טבעוני מקום בחוץ, שגם שם את יכולה גם כן להעלות את הסוגיות האלה, ותוך שנייה תקבלי איזה מיליון תגובות, ואם יש יתרון ב... קהילה טבעונית שהיא סופר רספונסיבית ושמחה לעזור במיוחד עם סוגיות כאלה. זה שיהיה המון בהצלחה, אם תרצי משהו מעבר, את יכולה לפנות אלינו פה פרטי. תודה רבה, ויש לי עוד שאלה? איך אתם מתחילים? שרוצים גם... אולי יש אנשים שאתם... אוקיי, סליחה. מקובלים בזמן הזה. מעיין יא אלופה! אני אעבור פה על השאלות, אז מלונות ויגן פרנדלי, אביה שאלה איפה הם, אפשר לראות באתר שלנו מלונות ויגן פרנדלי וצימרים וכו'. הם שאלו פה גם איך אפשר לתרום לקידום העשייה שלכם מעבר לתרומות כספיות, אמרי, אתה רוצה? בכיף, אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות, שגם לא מצריך יותר מדי זמן, אפשר נגיד, אם אתם מעל גיל 17-18, אפשר להתפקד לאחת המפלגות שיש בהן פריימריז, בהנחה שזה מפלגות שאתם מסכימים על הדעות הפוליטיות שלהן. יש לנו גם מערך של התנדבות, שאתם יכולים לקחת, לפנות אלינו ולראות למה זה מתאים. ובתוך המערכת התנדבות יש המון פרויקטים שונים שאפשר לנדב אתכם. יש עוד משהו? זהו. שאלה אותנו נירית, מה המטרה של המפגש מבחינתנו?
תשובה אמיתית, אין מטרה. רצינו באמת סתם לשתף אתכם קצת במה קורה פה, והרבה אנשים סקרנים לדעת מה קורה מאחורי הקלעים של ויגן פרנדלי, ומטרה זה פשוט לתת את המידע, להנגיש אותו. אין פה איזה, אנחנו לא מודדים את עצמנו פה במשהו אחר. אני יכול גם לספר שבשנה, שנתיים האחרונות, יש כל כך הרבה פרויקטים חדשים שיוצאים, כל כך הרבה עשייה, שגם אנשים בתוך העמותה, שכל אחד בפרויקט שלו לא תמיד יודעים על כל מה שקורה, אנחנו מעדכנים כזה בצ'אטים ובישיבות השבועיות וכולי, אבל באמת קורים הרבה דברים, וגם תקווה שכל אחד גם יכול להתחבר לזה, למשהו מסוים, ולראות איך הוא יכול גם כן להצטרף למה שזה לא יהיה. ואולי גם נגיד דברים שאופק אמרו, אופק אמר בסוף השיחה שלו, שיורו השראה לאנשים שעשו איזשהו צעד קדימה, מעבר. לגמרי. שאלה שירן בקשר למסעדות, עם תא ויגן פרנדלי, האם אנחנו מתייחסים לבישול או הטיגון של, האם האמנות הטבעוניות מבושלות או מטוגנות באותו מקום שעושים את הבשר, האם אנחנו מתייחסים לזה? אז התשובה היא לא. זאת אומרת, אם היום יש לבית עסק פלנצ'ה אחת, ובאותה פלנצ'ה הוא עושה גם משהו טבעוני וגם משהו לא טבעוני, אנחנו כויגן פרנדלי לא אומרים לו שהוא לא ויגן פרנדלי, אם הוא לא מפריד בין המזלגות או דברים כאלו, אנחנו פשוט מסתכלים בצורה תכלסית. האם לטובת המנה הזאת שאתה מזמין, עשו משהו לבעל חיים, צרכת משהו מן החי שהוא בא לטובת הכנת המנה? אם התשובה היא לא, אז מבחינתנו המנה היא טבעונית. והמנה היא טבעונית, ולפי כמות המנות הטבעוניות, אנחנו נחליט אם העסק הוא ויגן פרנדלי או לא, ולא לפי אם הוא שם את זה על פלנצ'ה שהיה לפני זה משהו אחר עליה. זה הגישה שלנו. מי שזה מפריע לו, הוא יכול לשאול את המלצר, ולפי זה לקבל את המידע. אנחנו כארגון בחרנו, אחרת היינו פשוט, מעל 50% מהמקומות שאנחנו עובדים איתם היום, לא היינו יכולים לעבוד איתם, לצערם. לגמרי, ואני רק אוסיף במשפט, שגם זה סוג של מוביל אותך למדרון חלקלק שיצאת ממנו, זה פלנצ'ות, זה קרשי חיתוך, זה כלים משותפים, זה מקומות שאתה נאחסן אותם, זה משהו שממש ממש קשה לצאת ממנו, בסופו של דבר אתה יכול להגיע למצב שכמעט כל דבר מסוגך הוא לא טבעוני לפי ההיגיון הזה, והמטרה שלנו זה לא להכשיר רק מקומות שהן 100% טבעוניים. האם יש אופציה ליצור קבוצת רכישה של מוצרים טבעוניים על מנת להוזיל את העלויות שלהם, אז דברים כאלו ויוזמות. זהו, יש יוזמות פרטיות, יש נגיד את הענתיות, שהענת היא מתנדבת של ויגן פרנדלי, והיא רצתה להגיע לפירות וירקות אורגניים, היה לה מאוד קשה להגיע לזה במחירים טובים, היא פתחה קבוצת רכישה, והיום אפשר דרך הקבוצת רכישה שלה לקנות את זה. לנו יש את מועדון הויגן אקטיב, שדרכו אנחנו גם מביאים הנחות, כי זה בעצם קבוצה גדולה שאנחנו יודעים להביא למקומות, אז אפשר ליצור, וזה כל אחד יכול גם בכיף ביוזמתו לעשות את הדברים האלה. למה אין לכם אפשרות לשירות לאומי ממש? אז אנחנו עובדים על זה. זו התשובה, אנחנו כרגע קיבלנו סירובים מהמדינה, כל פעם בתירוץ אחר, ואנחנו עובדים על זה. בואו נראה מה עוד שאלו. תוכלו לספר על פרויקט מהנדסי מזון, עמרי? בכיף. אז זה התחיל לפני משהו כמו שנתיים סתם, אני חושב שאכלתי סופגניה טבעונית, ואני כזה, וואו, אני לא מרגיש שמבדל בין הסופגניה הטבעונית לבין הסופגניה הלא טבעונית, ועוד כל מיני דברים כאלה. ואז יש לנו קשרים עם כל מיני אנשי מקצוע שמבשלים וכולי, ושאלתי אותם כמה זה באמת מסובך, כמה זה באמת קשה לעשות את המקבילות הטבעוניות גם למוצרים אחרים, זאת אומרת, לשם קצת את המתכון, אבל שזה יהיה אותם, אותו הכל, כקונספט, כאילו, ניסיתי להבין את הדבר הזה. וקיבלתי תשובה שבהרבה מהמקרים זה מאוד מאוד קל ומאוד פשוט, פשוט בגלל שהרבה חברות רגילות באופן מסורתי לעשות משהו בצורה מסוימת, אז זה ממשיך לקרות. ואז באמת הרמנו את הכפפה, והתחלנו לחקור לעומק, עשינו מפגש כזה עם איזה 10 אנשי מקצוע שגם עבדו בכל מיני מהנדסי מזון שעבדו בשטראוס וביוניליבר וסודסטרים, ובשביל להבין התכנות הדבר הזה, וככל שמקתי וחקרתי יותר לעומק, גיליתי שזה כאילו, זה ממש, ממש על הרצפה הדבר הזה, זאת אומרת, זה ממש הרבה יותר פשוט מה שחושבים. יש דוגמאות גם מאוד פשוטות, שאפילו קשור איש מקצוע, למשל, שמורחים ביצה על בורקסים ולחמים וחלות וכאלה, כשיש כבר תחליפים שהם יותר זולים, יותר, כאילו, יותר טובים והכל, יצרו את זה לא בשביל טבעונים, יצרו את זה כאילו פשוט יותר יעיל, והרבה מאפיות אפילו לא יודעות על זה. אז זה כאילו ברמה הכי פשוטה, ורמות יותר מורכבות, זה באמת,
לעשות דברים יותר מורכבים. אז אמרנו, בוא נתחיל, הייתה לנו גם דילמה, אם עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו רצים על משהו אחד ספציפי, או עכשיו רצים על כמה דברים, אפשר ללכת לגדולים, או להתחיל בקטנים. אז התחלנו בחברות יותר קטנות, בספציפית בתחום של המאפים, שחשבנו ששם זה יחס יותר פשוט, לייצר ניצחונות קלים ומהירים, ובאמת זה נראה על פניו שזה הרבה יותר פשוט מה שחשבנו, ועד עכשיו, עד לפני כמה שבועות, הייתה לנו מישהי שאפילו מנהלת פרויקט, שאפילו במשרה מלאה הייתה באיזה 30% משרה, כי יש לנו מלא דברים שאנחנו עושים במעט כוח אדם, ועכשיו, לפני כמה שבועות, יש סוף סוף מישהי ב-80% משרה, שזה כל מה שהיא עושה, אז אני צופה שבאמת עד סוף השנה וגם שנה הבאה תהיה ממש התפוצצות בתחום הזה, אתם תראו כל חודש מאפים נוספים שהופכים להיות טבעונים, וזה לדעתי, מבחינתי זה אחד הפרויקטים שהכי מלהיבים אותי בויגן פרנדלי, כי זה כאילו להגיע למצב שבמכה אחת אתה חוסך מיליוני ביצים, בלי שאתה צריך לשכנע מישהו, אתה לא צריך אפילו לדבר עם אף אחד. וגם החברות מרוויחות מזה כסף, וגם יודעות בדיוק כמה הן מרוויחות, זה לא שאתה אומר להם באופן כללי, יש ככה וככה טבעונים. הם פשוט רואות בסוף החודש, הם הוציאו פחות כסף. וזה גם נראה לי הכיוון של אקטיביזם עולמי, בדיוק פרויקטים מהסוג הזה. אז זהו, שאלת לגבי צוות, אז באמת יש לנו מעל 10 מהנדסי מזון ברשימה, שבעצם הם פרילנסרים שעובדים עם העמותה לפי פרויקט. אז אם עכשיו זה פרויקט שהוא בתחום שמתאים למהנדס מזון אחד, אז עובדים איתו, ויש לנו בעצם שף קונדיטורית שמובילה את הפרויקט, שהיא באמת ככה הפרונט שלו כלפי החברות, ויש לנו מאגר של גם נוספים, אז אנחנו, שנתחיל לעבוד על תחומים מעבר לאפי, אז יש מהנדסי מזון נוספים שעדיין לא עבדנו איתם, שנעבוד איתם גם, בעצם זה עובד בשיטת הפרילנס, הם בעצם עובדים פר פרויקט, אז אנחנו יכולים להניע כמה פרויקטים במקביל. עוד משהו מגניב לגבי מהנדסי מזון, צריך פשוט משהו את הפרויקט הזה, אז נגיד עכשיו הצלחנו לייצר חלה טבעונית, במקום קטן יחסית, ואנחנו רואים נגיד שזה יחסית פשוט, אז מבחינתנו אין סיבה שרוב החלות בארץ לא יהיו טבעונות. ולפני כמה שבועות קיבלנו אישור סופי מביסקוטי על לגבי אחד מהמוצרים שלהם, שהוא הוגיע במסוג מסוים, אמרנו אוקיי, אין שום סיבה שכל העוגיות מהסוג הזה בארץ לא יהיו טבעוניות. עכשיו זה בדיוק ההפך, שכמעט כל העוגיות מהסוג הזה יש בהם ביצים והמון. אז זה גם משהו שברגע שאתה מצליח עם סוג אחד של מאפה, אתה כבר יכול לרוץ קדימה בכל הארץ על אותו סוג, שזה גם סיפור מגניב. זהו, שאלו מה המדינות הבאות על הכוונת, אז באמת אחרי שאנחנו אחרי אנגליה מתכננים את ארצות הברית, אבל בהמשך זה לא צריך להיות מדינה, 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 זאת אומרת, ברגע שהדבר הזה עובד, ודיברנו קצת על הנושא של סקייל, ברגע שהדבר הזה יותר אוטומטי ואוטונומי, אנחנו יכולים כבר במקביל לפתוח כמה ערים מרכזיות במדינות, ולהתחיל כמה מדינות במקביל, במקומות כמו אירופה, במקומות קצת יותר מפותחים, שזה יקבל יותר הצלחה בהתחלה, וזה לא צריך להיות כבר מדינה אחרי מדינה, כמו שאנחנו עושים עכשיו. זה יהיה כבר לרוץ במקביל על כמה מקומות. מה עוד שאלו? למה להישאר במודל של עמותה? למה להפוך למודל של חברה עם רווח? שאלה מעולה, אוקיי? זה לא עולה לפעמים. בסוף אנחנו, הכוח שלנו זה גם זה שאנחנו עמותה, זה שאנחנו באמת מונעים מהאג'נדה, זה מה שעוזר לנו לגייס תורמים, זה מה שעוזר לנו לגייס מתנדבים, ואני לא מכיר הרבה מתנדבים שהיו רוצים לעבוד בשביל, להתנדב בשביל חברה, או תורמים שהיו רוצים לתמוך בחברה מבלי לקבל בנפיט משמעותי בחזרה, וזה גם חלק מהכוח שלנו. נראה לי שזה הסיבה בגדול שאנחנו נשארים עמותה ושמחים עם זה, על אף אתגרים לא פשוטים, בעיקר בצד הפיננסי. כן, אוסיף על זה, בישראל אנחנו בוודאות נשאר עמותה, ולגבי ההתרחבות בחול, אז באמת הסוגיה הזאת עלתה, ובמשך ימים ארוכים היה לנו טבלאות כאלה בעד ונגד, ובאמת מצד אחד הבעד, המודל של חברה, זה שמקשרים שלנו והצלחות שלנו, היינו יכולים די בקלות לגייס מיליונים רבים של דולרים, ופשוט כאילו לרוץ קדימה מאוד מאוד מהר, אבל באמת יש המון דברים שאנחנו חוששים מהם, שיכולים עוד בעייתים. אחד הדברים זה שאנחנו מאוד שמחים שכל שנכנס כסף לעמותה, איפה שזה לא יהיה, הוא תמיד חוזר לפעילות. עכשיו פתאום יש מלא חברות נוספות שמתחילות לסמן, וזה יותר ממכסה את העלות של הפרויקט, אז זה יכול ללכת לשלט החוצות הבא, או לפרסומת בטלוויזיה, או מה שזה לא יהיה. וברגע שזה חברה, אז יש לך אנשים שהשקיעו, והם רוצים גם לייצר רווחים וכולי. אז זה אתגר שמאוד
אני חושב שבסופו של דבר זה גם אחרי התחילת הקאפ, מסתכלים את הסוגיה הזאת. לגמרי. שאלו, לבני צליל שאל, סליחה על הנישתיות, אבל יש כיוון לסעיף 46, אז כן, יש סעיף 46 לעמותה, כבר מסוף 2019. מי שתורם לעמותה... כן, מי שתורם לעמותה יכול לקבל 35% החזר מס. לעדכן יותר לגבי משפיעים מבפנים, איך הפרויקט התקדם בתקופה האחרונה באופן ספציפי, אומרים, אתה יכול לעדכן. אחלה, אז קודם כל, תודה על ההערה הזאת, באמת, כאילו כל מי שהתפקד, אז שלחנו לו ניוזלטר כל חודש או כל כמה חודשים, באמת היו כמה חודשים שפחות התקענו והתקדמנו, כי פשוט לא הייתה כנסת, ובחודשיים האחרונים אנחנו ממש כזה, אני חצי משרה ביחד עם מנהל פרויקט מתעסק במשפיעים בפנים, נפגש עם חברי כנסת, אסטרטגיות, מחקר וכו', אז יש המון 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 דברים שקורים בחודשיים האחרונים. בשבועות הקרובים, לדעתי, כמעט כל שבוע נעלה סרטון שסוקר את היוזמות ואת ההתקדמות. אני רק אגיד במשפט, לקחנו את כל הדברים שאנחנו רוצים לקדם, עשינו שורטליסט של 3 יוזמות, אחד זה להביא לי כמעט אפס את העיקור וסירוס של, סליחה, להביא לי כמעט לאפס את העמתות של כלבים, על ידי זה שאנחנו מגדירים את מספר הכלבים שאנחנו מסרסים ומעקרים. 2 זה להזרים המון כספים בתחום של הפודטק הצמחי, שלהפוך את ישראל לסטארט-אפ ניישן בכל מה שקשור לבשר מתורבת ופרמנטציה ודברים כאלה. 3 זה לסמן גם עוף טרי וגם ביצים עם הוראות הכנה, להזהיר מפני זה שיש כל מיני חיידקים, זה מה שאנחנו עובדים עליו כרגע. נפגשנו עם קרוב ל10 חברי כנסת ועשינו מחקרי עומק מאוד מאוד גדולים בכל אחת מהיוזמות האלה. אז דברים מתקדמים מאוד יפה ומאוד מהר, ובאמת כמו שאמרתי בשבועות הקרובים, אתם תראו במדיה החברתית שלנו המון עדכונים והמון סרטונים בנושאים האלה שפורטופי לא עוד יותר. חשבתם פעם על פעילות משותפת עם צה"ל, אז כן, היה ניסיון, ועדיין יש ניסיונות מפעם לפעם לעבוד עם צה"ל, בעיקר בתחום של Meatless Monday, לייצר שני צמחוני בצבא. זה משהו שאנחנו מנסים לקדם, מאוד קשה, מאוד איטי, לא, אין פה איזה בשורות מיוחדות, אבל זה כן נמצא אצלנו בתודו, ואנחנו דוחפים שם כמה שאפשר. בואו נראה. אוקיי, האם הטיק טוק יעבור לכלי להעברת מסרים או רק צחוקים? שאלה מעולה. שאלה מעולה. ממרי? אז חד משמעית, הטיק טוק בוויגן פרנלי נוצר לפני חודש, בעיקר מהסיבה הזאת שהבנו ששם נמצא בדיוק הקהל יד שלנו. זאת אומרת, אנשים שהכי קל להשפיע עליהם, להעלות אצלם את המודעות, זה חבר'ה צעירים בין נגיד 14 ל-20, 25, אז זה בדיוק הקהל יד, אז המטרת העל שלנו זה באמת להעביר את המסרים האלה. פשוט מבחינה אסטרטגית, חשבנו שאם ישר על ההתחלה נסתער עליהם עם כל מיני מסרים שהם יותר טבעונים וכאלה, אז זה יכול להבריח אותם, אז אנחנו מנסים לשלב את זה, זאת אומרת, הרבה מסרים, הרבה תכנים שהם כיפים, מצחיקים ונחמדים, בשביל שגם אנשים שהם לא טבעונים ירצו לעקוב אחרינו, ומדי פעם גם כן לעלות סרטונים שהם איזשהו מסר, איזשהו באמת העברה של האג'נדה, אז זה איזשהו משהו שהוא משולב, אבל גם עכשיו כל הסרטונים שאנחנו מעלים קשורים איכשהו לטבעונות ולבעל החיים, זה לא דברים שמנותקים לחלוטין, הם פשוט באמת יותר קצת פאן, אבל כן. שאלו, חשבתם, אמנון שאל, חשבתם על כיוון של תו ויגן פרנדי למרכולים, לעודד עצה וסימון בסופרים, אז קודם כל אנחנו עובדים, אנחנו כבר יש לנו הרבה חנויות טבע שמסומנות בתו של ויגן פרנדי, ואנחנו עובדים עם הסופרים הגדולים בזה שיש את הפילטור הטבעוני. כל מוצר שהוא מסומן עם התו של העמותה, אתם יכולים לפלטר טבעוני ולראות רק את המוצרים האלה, ואז גם אנחנו בדקנו שזה באמת טבעוני ולא רק הצהרה של היצרן, ויותר קל ככה לעשות קניות היום בשופרסל, פיקטורי, אניס, בקרוב גם בניצת הדובדבן באינטרנט ובעוד מקומות נוספים. זה דווקא באמת עובד טוב. שאלו האם מתוכנן שיתוף פעולה עם מערכת החינוך ועם בתי ספר בנושא של הרצאות, אז זה קורה, אומרי, אתה רוצה טיפה לספר? יש לנו כבר מערך הרצאות של אדם וחיה, יותר קשה לנו להיכנס לתוך בתי ספר בגלל תכנים טבעונים, אז כמה דברים, אנחנו עושים כמה דברים בנושא. אחד, אנחנו מפצלים את ההרצאות, הרצאה שהיא רק על מוסר, הרצאה שהיא רק על אקולוגיה, הרצאה שהיא רק על נושא של בריאות, שאנחנו חושבים שלכל הפחות יהיה הרבה יותר קל להיכנס עם האקולוגיה ובריאות למערכת החינוך. ושתיים, באמת עכשיו, כשהתחיל המושב, הכנסת ה-23,
אז אנחנו רוצים באמת להיפגש עם השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל ומנכ"ל משרד החינוך, ולראות באמת אם אפשר איכשהו באמת לשלב את המערך הרצאות של אדם בחיה במערך הרגיל. אין לנו מספיק ניסיון לזה, להיות כנים וצנועים בשביל לדעת אם זה יצליח, לא יצליח, אבל אנחנו לגמרי נשאף למקום הזה, שזה יהיה משהו שהוא יותר רחב. כיום אדם בחיה מגיע למשהו כמו 5,000 אנשים בשנה, והיעד זה בשנתיים שלוש הקרובות להגיע למצב שאנחנו מגיעים ל-100,000 אנשים בשנה. וזה יהיה בעיקר על ידי זה שנשתף פעולה עם המדינה וכל מיני בלימודים וכו'. שאלו האם יש שיתוף פעולה בינינו לבין אנימלס וארגונים אחרים, אז התשובה היא כן, האם זה מספיק, התשובה היא לא. אנחנו נשמח לשתף פעולה יותר עם ארגונים אחרים. עושים שיתופי פעולה, יצא לנו לעשות לא מעט אירועים בשיתוף פעולה עם ארגונים אחרים. כשאנחנו עושים הרצאות, אז אנחנו מזמינים אנשים בסוף ההרצאה להירשם לאתגר 22 של אנימלס, ואנחנו כן עושים שיתופי פעולה. אני תמיד, תמיד, תמיד נשמח ליותר, אז אני חושב שיש, אבל לא מספיק. שאלו אם בחרנו שיתוף פעולה עם כשרות צוהר או חלל, התשובה היא לא. שאלו האם אנחנו מעדיפים מתנדבים או תורמים על בסיס חודשי ויציב. התשובה היא חד משמעית כן, כל מי שמגיע להתנדב בעמותה, אנחנו גם מצפים ממנו להתחייבות כזו או אחרת, אני רוצה להרחיב לנו. הוא שאל אם אנחנו מעדיפים מתנדבים, כאילו, לא משנה מה הוא בוחר שזה... כן. או שהוא שאל... לא, גם אם זה מתנדבים וגם אם זה תורמים, אנחנו כן, אנחנו... כל מה שקורה אצלנו אנחנו רוצים שהוא יהיה קבוע. זאת אומרת, לא מעניין אותנו שמישהו יבוא להתנדב לפעם אחת וילך. הזמן שנשקיע בו כמתנדב הוא זמן יקר, ואנחנו, אם הוא כבר הגיע, נרצה שהוא יגיע לפחות אחת לשבועיים, לארבע שעות, התנדבות, זה המינימום, לתקופה של 3 חודשים, זה המינימום. הרוב נשארים ליותר מזה. לגבי תורמים, אותו דבר. לא, פחות קריטי לנו שבן אדם ייכנס ויתרום פעם אחת 10 שקלים לעמותה, ברור שזה חשוב וכל שקל עוזר, אבל מי שנכנס להיות חבר ויגן אקטיב ותורם תרומה חודשית, זה עוזר לנו לתכנן יותר טוב את הפרויקטים שנה קדימה. ולא להסתכל על מה שיש היום, אלא לדעת גם באמת מה יהיה מחר. איבד את השאלה למטה, או היא, שהשאלה הייתה האם עדיף כאילו מתנדבים או תרומה. סבבה, אני רק אגיב לגבי זה. כשאני התחלתי את העמותה, אז בגלל שבאמת, בגלל שאני חייב עוד אנשים שעזרו לי, אז השקעתי המון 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 זמן בלגייס מתנדבים, המון. הייתי נוסע עד אליהם איפה שזה לא, הייתי יושב איתם שעות ומעביר מדרכה, ובסופו של דבר הגעתי למסקנה שזה פשוט, זה מאוד מאוד קשה שדבר כזה יעבוד, כי כמו שגם אופק חווה שהוא עשה מלא דברים אחרים, אז תמיד יש לך המון עיסוקים אחרים, יש לך עבודה, יש לך משפחה, יש לך חברה, יש לך חשבונות, יש לך 1,001 דברים, וזה תמיד יחסית נמוך בסדר עדיפויות, ומאוד קשה לייצר תפוקה אפקטיבית במודל של התנדבות. זה דבר אחד. דבר שני, יש גם גבול לכמה עבודה אתה יכול לתת למתנדבים שמגיעים, גם אם הוא מגיע כל שבוע 4 שעות, בסופו של דבר רוב הדברים צריכים להתבצע בצורה קונסיסטנטית, על ידי מישהו שמכיר את הפרויקט, מכיר את הנפש את הפועלות, ונמצא מהבוקר עד הערב ועושה את זה. אז גם אם עכשיו 5,000 אנשים היו פונים אלינו להתנדב, כנראה שלנו צריכים יותר מ-20, 30, 40 אנשים לפרויקטים הקיימים שרצים. אז חד משמעית, התרומה הזאת היא שאגב, גם הרבה פעמים היא הרבה יותר אפקטיבית, זאת אומרת, מישהו שעכשיו מגיע לכמה שעות להתנדב, שהוא פחות יש לו ניסיון והוא עושה את זה אחת להרבה זמן, אם את אותו זמן הוא היה משקיע בעבודה ופשוט תורם את הכסף הזה למישהו שזה מה שהוא עושה, שזה המקצוע שלו, זה גם פשוט היה הרבה יותר יעיל והרבה יותר אפקטיבי. אז נכון שזה לא כזה סקסי ולא כזה נראה מדהים, זה תמיד נראה הרבה יותר בראש שלנו מדהים להתנדב וכל זה, מבחינה אפקטיבית, זה הרבה יותר אפקטיבי, תרומה חודשית, אבל כמובן שלצד זה אנחנו גם צריכים להתנדבים. מסכים עם כל מילה. שאל יניב אם אנחנו מתדרכים מסעדות, כי הוא קרא ליניב שהוא ישב במסעדות, הזמין משהו טבעוני, הגיע לא טבעוני וכו'. התשובה היא כן, אנחנו עובדים גם עם צוות שגרירים, שזה באמת המתנדבים שנמצאים וגרים באזור של מסעדות מסוימות, והם בעצם עושים ביקורת, נוסעים אחת לתקופה לאותה מסעדה, ובאמת בודקים את השירות שהם קיבלו, עם את הסימון של המנות הטבעוניות, בעצם עושים איזה, יש להם איזה טופס שהם עוברים ועושים ביצ'ק על כל מיני דברים שחשוב לבדוק. אנחנו עושים את זה, האם זה עובד ב-100%? התשובה היא לא. והסיבה זה
בניגוד לעסקים בתחום הסימון מוצרים, שבאמת העובדים נשארים ליותר זמן באותו מקום, בתחום המסעדות, כל הזמן יש תחלופה של מוצרים, ויש הרבה כוח אדם חדש כל הזמן, שלא מכיר הכי טוב את התפריט ומה טבעוני ומה לא טבעוני. אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים כדי שיקרו כמה שפחות טעויות, אבל בסופו של דבר זה מאוד תלוי במשמעת ובאחריות של הבעל מסעדה. ואם יש מסעדה שעושה טעויות, אנחנו נשמח לשמוע על זה מכם, ולוודא ולהגיע לשם לעתים תקופות יותר כדי לעשות אקסטרה ביקורות, כדי שמקרים כאלה לא יקרו. מה אנחנו עושים בעצם עם התרומות? אז מאוד קל לראות, נכנסים לאתר של ויגן אקטיב. ריש מרצדס. נכנסים לאתר של ויגן אקטיב, רואים איזה פרויקטים עכשיו בגיוס, ואפשר לבחור גם לאיזה פרויקט אתה רוצה להכווין את התרומה שלך, ובעצם התרומה תלך לאותו פרויקט ספציפי, והפרויקט זה מה שנעשה עם התרומה. אם זה פרסומות בטלוויזיה, אז הכסף ילך לכל מה שקשור בפרסומות בטלוויזיה, להפקה של התשדיר, לקניית הזמן מסך וכו'. אם זה פרויקט של הרצאות, אז לכל המערך הזה של ההרצאות, וכל פרויקט בעצם זה, לשם זה הולך. וממה אנחנו חיים, אומרי ואני לצורך העניין שאנחנו מהנהלה, ואנחנו לא, מתויגים לפרויקט, אנחנו בעצם חיים מאותם עסקים שמסמנים ומשלמים לויגן פרנדלי עבור הסימון שלהם, וזה בעצם מה שמתחזק את המשרדים ואת ההנהלה של הארגון, והמנהלי פרויקט והעלויות של הפרויקט עצמם בעצם באמת מגיעים דרך הויגן אקטיב. ואז אתם באמת יודעים שהכסף שלכם הוא לא מגיע למשכורות של מנהלים, אלא הוא מגיע לפרויקטים. וזה מה שמייחד באופן כללי גם את ויגן פרנדלי, וזהו. זה לא קשור להפצת טבעונות, למה אין קבוצות תמיכה לטבעונים, איך להסתדר בעולם שברובו לא טבעוני, כולל משפחה וחברים, רוצה להגיב? אז קודם כל, אם יש משהו שיש בעולם הטבעונות, זה המון קבוצות תמיכה לטבעונים, כאילו, אין סוף, כמו שאמרתי, טבעונים מתעניינים, טבעונות ישראל, טבעונות עושים באהבה, אין סוף קבוצות של אוכל שיכולים לספר לך מה לאכול ואיפה, פשוט תכתוב טבעוני או ויגן בסרט של פייסבוק, ואלו אין סוף קבוצות. עוד משהו? לא, לגמרי, כאילו רק תכתוב, אני כל שבוע רואה באיזה קבוצה טבעונית, אני חדש בטבעונות, אני מתעניין, מה אתם ממליצים לי לאכול, מה לקנות, יש יותר תגובות על זה מאשר שבן אנד ג'ריס טבעוני חדש יצא על השוק. כאילו, אנשים מאוד רוצים לעזור. ואם אתה מרגיש שצריך תמיכה טיפה יותר אישית, אז יש כמובן את דר 22, שגם אתה טבעוני, אתה יכול להצטרף לקבוצה הזאת, ואז יש לך ליווי אישי של דיאטנים, ועוד הרבה אנשים שגם מנסים טבעונות, אז הרבה יותר גם באמת אישי. הנה, שיתוף פעולה. אנחנו רושמים לדעת יותר מ-1,000 אנשים בשנה לדר 22. לגמרי. מה חסר יותר, כסף או מתנדבים? כסף. חושבים שיתנו לייבא בייקון לארץ, או שבגלל שהטייטל נשמע לא קשר אז לא יאפשרו, למשל בשר אימפוסיבל עוד לא הגיע לארץ, בין היתר בגלל שלא קיבלו לכך אישורים עדיין ממשרד הבריאות והכל. אז קודם כל אפשר לייבא מזון לא קשר לארץ, פשוט לא יהיה אפשר למכור אותו בהרבה מקומות שהם מוכרים רק קשר, שזה רוב הסופרים הגדולים שבהם אנשים קונים. אבל אני לא מכיר שתהיה בעיה לייבא משהו ולמכור אותו בדרכים אחרות, ובאופן כללי... כמו שבייקון צינור רגע ש... כאילו יש קטע שאם הנראות של הדבר, יש איזה משהו, לא יודע. אבל בגדול לא אמורה להיות בעיה, לדעתי. אני צופה במלא בלוגרים רוסיים בעולם, אשמח לעזור אם תצטרכו מתרגמת. תודה. תודה לכם על העשייה בכלל, כמובן. תודה לכם שנשארתם איתנו עד עכשיו, בדרך כלל אנחנו מגיעים ל-Q&A, ואז בום, כולם עוזבים. פה היו איזה 70 אנשים בתחילת ה-Q&A, סוף הסשן, אנחנו עם 62, כולה 8 עזבו, אז כנראה באמת... הגעתם ל-90, היה 90. היה 90, אני ראיתי 80, הסתכלתי מתי... היה 81 איך שזה שם אותי. סבבה, כן. זה לא נורא, זה יחסית אחוזים יפים, אומרים לכם באמת, מגיעים בכם שנשארתם עד עכשיו, ואנחנו, איך שנגמר עכשיו, אנחנו הולכים להעביר לכם משוב, כי חשוב לנו בכל דבר שאנחנו עושים להשתפר, אז גם חשוב לנו לדעת איך היה לכם, אם נהניתם, אם קיבלתם, וזה... שאלה אחרונה? תקבלו אותו במייל, תקבלו אותו במייל. שאלה אחרונה, קדימה, יאללה, אנחנו בזון. סתם, אתם יודעים מה קורה אצל החרדים יותר, אם יש שם עלייה בשנים האחרונות, אם מוקדים לכם פרויקטים לפעמים, יש שם איזה ערנות כלשהי בתחום? אם יש מה עלייה בטבעונות? אצל חרדים. אצל חרדים? כן. במקרו,
כאילו יש יותר מודעות, זאת אומרת שעד לפני 5 שנים לא היה אפילו כתבות או עניינים שבכלל דיברו, זה בכלל לא היה בדיבור בכלל, אבל עדיין אנחנו לא, זאת אומרת, זה הרבה יותר בשיח, אבל לא במספרים גדולים, לא שעכשיו פתאום 5% מהקהל החרדי הפך להיות טבעוני או צמחוני, וזה בעיקר בגלל המכשול הזה של הרבנים הגדולים שהם צריכים להוריד את זה מלמעלה. זאת אומרת, קשה מאוד להגיע ללמטה ולהשפיע עליו, מבלי שזה מגיע מלמעלה. אבל אין ספק שזה תחום עם פוטנציאל מטורף, כאילו אם הם צריכים להגיע למעלה והם פשוט מורידים את ההוראה, אז יכול להיות שבבת אחת 10% מהאוכלוסייה היו צורכים פחות, או כמעט לא צורכים בשר. נגעת באמת במקום שהוא פחות חזק אצלנו עדיין, וזה לגמרי משהו שאנחנו מקווים גם להצליח לשים אותו בין הפרויקטים שלנו. אני יכול להגיד שבפרויקט Meatless Monday, אז אנחנו עובדים עם הרבה ארגונים שמיישמים Meatless Monday, ויש להם הרבה עובדים חרדים, ונחשפים בצורה הזאת ליתרונות הבריאותיים והסביבתיים של תזונה טבעונית, צמחית, לא קוראים לזה טבעונית, אבל זה טבעוני, וזה לא משהו ספציפי, אבל דרך הפרויקט הזה חשפנו לא מעט. אני רוצה גם להגיד עוד משהו, זה שהרבה פעמים שדרך כלל מנהלי או מנהלות עמותה, הם מדברים על הפעילות שלהם, אז זה כזה תמיד נשמע שעוד שנייה עומדים משתלט על העולם וכולם עומדים טבעונים, וכן חשוב להגיד שלהיות מאוד מאוד צנועים, אנחנו חושבים שאנחנו עדיין ממש בתחילת הדרך, זאת אומרת יש עוד כל כך הרבה דברים לעשות, לא רק בעולם, אבל גם פה בארץ, אבל מה שמאוד מלהיב אותנו בעמותה זה לאו דווקא מה שקורה היום, למרות שיש המון דברים שעשינו, זה הפוטנציאל, ואנחנו חושבים שבאמת במעט שינויים, מעט משאבים, אפשר לעשות שינויים מאוד מאוד גדולים, סתם דוגמה הכי קטנה, היום בכל התחום של המסעדות ובתי עסקים, כל התחום של בתי עסקים בארץ יש לנו איזה בן אדם אחד שהוא אחראי בכל המסעדות, פיצריות, גלידריות, נופש וכו'. ואם היה עוד 2-3 אנשים, זה היה פשוט game changer שונה לגמרי, תחשבו שהיה לכם מישהו שאחראי רק על חברות קייטרינג ועולמות אירועים, וזה מה שהוא עושה, הוא הולך בכל המקומות האלה, ומדבר איתם על להוסיף אופציות טבעוניות, ואיך הם יכולים להנגיש יותר את העסק שלהם, ולהגיע אל אותם מקומות, ולחבר, עשיתם חיבורים למקומות שמחפשים את האופציות האלה. זה היה שינוי של שינוי מטורף בכל מה שקשור לעולמות האלה, ואם היינו בן אדם על כל אחד מהתחומים האלה, אז היה אפשר לעשות שינויים מטורפים, וזה סתם דוגמה מאוד מאוד קטנה לבתי עסקים. אפשר לתת דוגמאות דומים גם בתחום של הפיננסים, בתחומים של כל תחום שאתם רוצים. אז עדיין אנחנו בפסיק מאיפה שהיינו רוצים להיות, אבל מבחינת הפוטנציאל הוא מאוד מאוד גדול, ואנחנו מאוד שמחים על ההתקדמות שאנחנו עושים. אחלה חברים, אני רואה עוד שאלות, אבל אנחנו ככה לא רוצים להחזיק אתכם עם העיניים נופלות, ואנחנו רוצים שתסיימו בלרנות פה, אז מי שיש לו עוד שאלות, מוזמן לפנות אליי או אל עמרי, פשוט אופק או עמרי, strudelveganfriendly.com, ומוזמנים לשאול אותנו בכיף, וממש ממש שמחנו להיות איתכם היום, היה כיף, גם שאלתם הרבה שאלות, ובאמת נשארתם עד הסוף כמעט כולם, אז תודה רבה רבה לכולם. ותודה לדניאל הימין שהפיקה את כל האירוע הזה. הנה, תראו, השארנו אותה עד עכשיו איתנו. אנחנו באנו כמו טייסים, פשוט לא נשארנו איתנו לדבר, אבל דניאל עבדה מאוד מאוד קשה וארגנה את זה. ממש תודה דניאלה, ותודה לכולם. ביי ביי. תודה לכם.